צהריים טובים חברים, כמו תמיד, מקווה שאתם מרגישים טוב ושהכל בסדר וכולי וכולי. כרגילי בשיעור חזרה, אני לא הכנתי שום דבר מיוחד מראש, אלא אני מצפה מכם לשאול שאלות שלא הצלחתם לפתור ונפתור אותן ביחד. כמובן שאם אין לכם כאלה או משהו כזה, אפשר להיכנס למודל, לפתור איזה מבחן או שניים או וואטאבר, כמה שנספיק נספיק. יש לי מישהו שאלה שהוא ניסה לפתור ולא הצליח, שאלה שהוא הסתכל עליה ולא לא ניסה ונראית לו מעניינת וכולי וכולי ורוצה לפתור אותה פה ביחד. התשובה היא לא, אז אני אחפש רגע עם כסף מודל. בטח הוא יבקש לי גם את המספר הנוסף, נכון? שולח הודעה כזאת. נשמע זה הפנטגון. לא יודעים, למד בעוד מקומות חוץ מאצלנו. אז יגידו בר אילן, אתה תתבקש לאמון הדו-שלבי פעם ב... פעם בשבוע, חודש, משהו כזה. המכללה זה על בסיס, בסיס יומי, כל פעם מחדש אתה צריך לבדוק את הטלפון, לראות מה ה-SMS וזה. אוקיי. לא, לא, עוד... אז שוב אני אשאל, יש לי מישהו שאלה שהוא רוצה שנפתור ביחד? התשובה היא לא, אז בואו נפתח איזשהו מבחן. יש פה קיץ 2019, קיץ 2020, חלק מהדברים האלה עשינו תמיד תוך כדי ההרצאות. אני שנותן גם שאלות ממבחנים ככה. אבל בואו נפתור מה שצריך לפתור. כמובן חלק מהחומר גם לא אצלנו, וחלק מהחומר שלנו לא נמצא פה, בדגש על אינטגרלים. אבל נעשה מה שצריך לעשות. בוא נעשה את זה. שאלת מבחן זה מועד א', קיץ 2019. עכשיו יש לנו שאלה שרוצים לפתור, אז תגידו, בסדר? זה המבחן. ראש מולי בלבו עכשיו, על יולי, יום שלישי, בבוקר. לא המבחן הכי קשה שתעשו, נכון? קורסים קשים יותר, אבל תנו ללמוד קצת, לא? מוזר שעוד אין לכם שאלות. אז אני מעתיק את השאלה, את השאלה הראשונה זה משהו להוכיח משפט כזה, לא חושב שהבנתי ממשה, לא הבנתי ממנו למשהו שלא יהיה אצלנו, אז בואו נעתיק את זה. תגיד לי, נעשה אורך 15, אולי זה מוקדם, אז it is what it is. אם אורך 15, כמה זה אורך? קצת פחות מ-4, קצת יותר מ-4, נכון? אני נעשה 4 נקודה. 3, 5. אוקיי, חשבו את ערך הגבול, ומיצו את כל ערכי הפרמטר הממשי אלפא, עבורם טור המספרים, מתכנס. אז תראו, סעיף 1, לכאורה משהו פה טריקי. מה זה הגבול הזה? זה גבול... אם באינפי 1 לא למדתי איך לעשות אותו, בטח באינפי 2 למדתי, אם לא אני לא חושב שאתה תנסח אלעד. מה אחי? נכון, פגרן. רגע? כמובן, אוקיי. אז אני שוב חוזר על מה שהתחלתי להגיד, זו השאלה. הסעיף הראשון, לחשב ערך של גבול, משהו קצת חשוד, לכאורה, זה מה שיכולים לעשות ב... למדנו לעשות בקורסים אחרים כבר. למה זה סעיף פה? אבל כנראה שהוא קשור למה שרשום בסעיף 2. בואו נעשה את סעיף 1 ואז נעשה את סעיף 2. רואים שהטור הזה קצת דומה לגבול שמופיע שם. איך אני חושב את הגבול הזה? לכאורה לופיטל יעשה את המלאכה. אפשר מתמטית להתווכח עד כמה לופיטל באמת מתאים פה, אבל זה לא המקום ולא הפלייס לדון בזה, זה לא דחוף לי עכשיו. אז לא הגבול הכי מסובך שראינו. לופיטל ייתן את התשובה. גם המונה וגם המכנה שואפים לאפס. יש פה אולי איזשהו טעם לפגם מתמטי, אבל אז אני יכול לעמוד עליו, אני אסביר על הפתרון. אני לא חושב שמישהו שם טרח לדבר עליו, אולי אני כן אדבר עליו, אבל זה לא
או שצחקו ממנו בעיניי יותר מדי. לאן של 1 ועוד x חלקי x, אני עושה לופיטל, פשוט אני אסמן את זה ככה, ככה גם נראה לי סימן תוך כדי. כשיצאנו לעשות לופיטל בשיעורים, שם איזה l קטן מעל השווה, ולגזור מונה ומכנה אני יודע. הנגזרת של המונה זה 1 חלקי 1 ועוד x, והנגזרת של המכנה זה 1. ואנחנו יודעים בנקר בהרכב של גבולות החל מהקורס הראשון, כאשר אפשר להציב, פשוט מציבים. אז אני מציב פה פשוט 0, ובסך הכל מקבל 1, וזה הגבול. שוב, לא משהו מסובך יותר מדי, גם במקרה של בקורס שלנו, כשהשמנו גבול של סדרה והלכנו בשביל זה אל הגבול של הפונקציה המתאימה, עשינו לופיטל וקיבלנו כמה לופיטל וטריקים ושטיקים, דברים יותר מגעולים ממה שקרה פה. מה כן רציתי, הערה אפילו, לא יודע אם לרשום את זה אולי בלוח הלבן, קצרה להעיר את זה או בצבע אחר, מה פה הבעייתיות? ושוב, אני לא צריך לדאוג מזה, בקורס שלנו לא, זה לא אמור לבוא לביטוי, אבל בכל זאת, אמרנו שהנגזרת של lan זה 1 חלקי 1 ועוד x. זה אנחנו יודעים. אבל אפשר לשאול, מדוע? למה הנגזרת של, איך הם מוכיחים את זה? בסדר? עושה שאלה אחרת. איך אני מוכיח מתמטית שזה הגבול של lan? עושים איזשהו גבול הגדרת הנגזרת, ומסדרים שם דברים, עד שמקבלים שהגבול הוא 1 חלקי. ואני אתן לכם דוגמה פשוטה יותר, בסדר? שקשורה נוגעת באותה נקודה. מהי הדוגמה הפשוטה? אני אלא קשקש את זה עם האנוטיישן, כי שוב זה פחות, לא רוצה לשאול, שאני נדאג מזה. הגבול x שואף ל-0 של סינוס x חלקי x. למה זה שואף הגבול הזה? למה הוא שווה? אנחנו יודעים, זה אחד. יש חלק חלקכם, לא, זה הגבול שאתם קוראים לו הגבול המופלא, או שהגבול המופלא זה הגבול של אוילר, ה-E בחזקת? שאתם לא יודעים מה אני מדבר בכלל. זה עם האחד. זה הגבול המופלא, כן? זה כמו Amazing Spider-Man, זה Amazing גבול. עכשיו, איך הוכחתם את הגבול הזה שהוא שווה 1? בהנחה שהוכחתם, אני לא יודע מה, בעצם אתם מתמטיקה עשיתם בקורסים הקודמים, ככל שהזמן עובר מתגלה שיש זה פחות ופחות. אני זוכר פעם היה לי, היה קורס, לא רק אינפי 3 זיכרונו לברכה, היה גם פעם אינפי 1א, אינפי 1ב. מי שהיה מסלול ערב או משהו כזה, היה עושה את הקורס אינפי 1 שני סמסטרים, ואז אינפי 2 ואז אינפי 3. כאילו, מחלק אותו לשניים. יוצא ללמד אינפי 1ב, אז כן, אני זוכר שוכח את הגבול הזה. בכל מקרה, עושים את זה גיאומטרית, משהו כזה מאוד פנסי, וזה, טוב, הגבול הוא 1. אחר כך, אנחנו רוצים להסביר מדוע הנגזרת של סינוס זה קוסינוס. וכדי להוכיח את זה, אז לוקחים את הגדרת הנגזרת על סינוס וזה, ומקבלים שיש שם בסוף קוסינוס. תוך כדי החישוב של הגבול בהגדרת הנגזרת של סינוס, משתמשים בגבול המופלא. אותו מוכיחים בלי קשר לנגזרת, כן? ואז מתמטית זה בסדר, יש לי איזשהו גבול, הוכחתי אותו בכלים. ואז אני רוצה לחשב גבול נוסף בהגדרת הנגזרת של סינוס, מחשב אותו תוך כדי שאני נעזר בגבול שכבר ידוע לי. עד לפה הכל סבבה. עכשיו מה? משהו מאוד לכאורה פשוט. אם הייתי רוצה לעשות לגבול הזה לופיטל, כי הרי גם המונה וגם המכנה שואפים לאפס, הייתי מקבל קוסינוס x, זה הנגזרת של המונה, נכון? אני אעשה x ככל שאני יכול. ולמטה הייתי מקבל 1, זה הנגזרת של המכנה. וכשאין בעיה להציב אני מציב, ובאמת קוסינוס של 0 זה 1. אז לכאורה הגבול הזה, מה כזה מופלא בו? ראיתי גבולות הרבה יותר חריפים עם לופיטל שככה קראו ברך בפניי. זה לופיטל, שני צעדים, אפילו פחות מהמאפן הזה שלנו, למטה, וסגרתי פינה. כזה מופלא בגבול הזה. והיה תמונה בטיעון המעגלי. כי כשאני משתמש במרכאות בלופיטל על הגבול הזה, אני משתמש בכך שאני יודע מה הנגזרת של סינוס, קוסינוס. אבל כמו שאמרתי עכשיו, כדי לדעת שהנגזרת של סינוס היא קוסינוס, כלומר כדי להוכיח את הטענה הזאת, אני כבר מראש צריך לדעת שהגבול הוא 1. אז יש פה ביצה ותרנגולת. משהו אני צריך להוכיח בלי קשר לשני. או שאני אסביר למה הנגזרת של סינוס זה קוסינוס,
בלי הגבול הזה, ואז באמצעותו אני אעשה לו פיטל והרי שהוא אחד. או, וזה מה שאנחנו עשינו בקורס, לפחות אמורים לעשות בקורסים באינפי, זה להסביר למה הגבול הזה הוא אחד, בלי קשר ללופיטל, כשאני עוד לא יודע לגזור את סינוס, ואז באמצעות הגבול הזה להוכיח שהנגזרת של סינוס היא קוסינוס. וזה מה שעשינו בקורסים באינפי, ולכן להגיד שהגבול הזה שווה אחד בגלל ללופיטל, זה לא באמת נכון. כי לופיטל הוא לא זה שמנמק את זה שהוא אחד, זה נימוק אחר, קדום יותר. אז זה לא שלופיטל זה נימוק אחר שהוא גם סבבה. לופיטל זה נימוק שמסתמך, מסתמך על זה שאנחנו כבר יודעים שהגבול הוא אחד. מה שטריקי. זה אותו דבר תכלס גם פה. לא יודעת כמה שוב, ראיתם, לא ראיתם, נאמר, לא נאמר. אני מניח שנאמר מעט מאוד בכלל. הנגזרת של ln שווה 1 חלקי. מצוין. מי הוכיח את זה? אז כשהם הוכיחים את זה וגוזרים את ln לפי ההגדרה, ויש שם הגבול בהגדרת הנגזרת וכו' וכו', משתמשים כבר בגבול הזה, שחישבנו בסעיף 1. הזכירו לו פיטל כנימוק של למה זה הגבול, זה טיעון מעגלי. אבל זה לא נותן את התשובה הלא נכונה. זה נותן את התשובה והיא 1, וזה סבבה, וזה הגבול. בקורס שלנו, לא צריך לדאוג בזה יותר מדי, לכן לא רשמתי את זה מפורשות פה, אבל כשאנחנו פותרים תרגיל מתמטי, צריכים לשים לב שאנחנו לא הולכים במעגלים, זה נכון תמיד ever. אז הגבול הזה הוא אחד. מה זה נותן לי לגבי 2? אני רוצה למצוא את כל ערכי הפרמטר, עבורם הטור הזה מתכנס. וואלה, הרמז פה עבה, שאלה יחסית, בעיניי לפחות, יחסית קלה, זה לא אומר שיש עוד בעוד שיותר קלות, אבל ספציפית זאת, יחסית קלה. מה שבטור שלנו, לפי הגבול שקיבלנו בסעיף 1, אנחנו יודעים לאיזה פולינום להשוות אותו. במיוחד, כשיש לי שאלה כזאת של פרמטר, עבור אלו ערכי פרמטר, הטור מתכנס, יש לנו רק משפט אחד כזה. בכל הסשן שדיברנו על טורים, החל מהרצאה 4 וכלה כאילו בהרצאה 7 איפשהו שם, אבל תכלס יותר מזה גם בתורי חזקות אחר כך. כשדיברנו על משפטים, המשפט היחידי שהיה בו איזשהו טיעון כזה, הטור הזה מתכנס, אם ורק אם הפרמטר הוא ככה וככה, זה על הטור של 1 חלקי n בחזקת. אז אנחנו יודעים שהטור של 1 חלקי n בחזקת, אני חושב שבאות a ולא alpha ברשותכם, טיפה יותר קצר לרשום, מתכנס אם ורק אם a גדול מ-1, זה המשפט היחיד שיש לנו ומנוסח בשפת עבור אלו ערכים של פרמטר, הטור מתכנס. מן הסתם, לכן מן הסתם, אני רוצה להשוות את הטור שלנו עם הלן לטורים האלו, של ה-1 חלקי n בחזקת a. בין אם זו השוואה רגילה, ובין אבל עם השוואה גבולית. השוואה הרגילה, כמו שניסחנו אז בהרצאות, נותנת לי משפט של אם אז. כן, אם הטור הגדול יותר מתכנס, אז הטור הקטן יותר מתכנס, ובסוח אמרנו השקול הקונטרפוזיטיב, אם הקטן מתבדר, אז הגדול מתבדר. אבל אני לא רוצה אם אז, אני רוצה אם ורק אם. רוצה להגיד בדיוק מה הם כל הערכים שעבורם הטור הזה מתכנס. ולכן, אנחנו נחפש את מבחן, איזה מבחן? ההשוואה הגבולי. כן, מבחן ההשוואה הרגיל נותן לנו פסוק של אם אז. בעוד שמבחן ההשוואה הגבולי נותן לנו אם ורק אם, מתי בדיוק הוא מתכנס, לכן נעדיף אותו. הגבול מהסעיף הקודם הוא רווחים כאלה, מבחן זה. הגבול מהסעיף הקודם כבר נותן לנו רמז עבה למה שאנחנו צריכים לעשות. מכיוון ש-1 חלקי n בחזקת אלפא שואף ל-0, כאשר n שואף לאינסוף, כי אלפא הוא כמובן חיובי פה, כתוב בתרגיל, אני אומר, 1 חלקי n בחזקת מינוס 2 זה n בריבוע, זה לא שואף ל-0, אבל פה אצלנו אלפא חיובי, אז שהוא במכנה, הוא שואף לאינסוף, ולכן המכנה שואף לאינסוף, ולכן סך הכל השבר שואף ל-0.
וזה בדיוק מה שקורה בגבול של הסעיף הקודם. לפי הגבול מהסעיף הקודם, נקבל ש... כאשר אין שואף לאינסוף. דרך אגב, במקום להעיר עם הכתב גדול, קטן, בינוני, כל פעם אני מעיר את זה מחדש, כן? אמרתי גבוהדים גדולים, אז לא טרחתי. יש שאלות כמובן שעוד דרך המיקרופון, את הקשבת אני פחות רואה וזה וזה. כל האזהרות הרגילות על ה-x. לאן של 1 ועוד 1 חלקי n בחזקת a, חלקי 1 חלקי n בחזקת a, זה בדיוק 1. איך אתה מחבר את זה פה? ולכן לפי מבחן ההשוואה הגבולי, הטור של לן של 1 ועוד 1 חלקי n בחזקת a מתכנס אם ורק אם קיבלנו מספר בין 1 לאינסוף, אני לא מגיש את זה מפורשות, הגבול הוא מספר חיובי, לא 0 ולא אינסוף, וכך לפי מבחן ההשוואה הגבולי הטור מתכנס, אם ורק אם, הטור שאליו השווינו, שזה הטור של ה-1 חלקי n, מתכנס. סך הכל, לפי המשפט שהזכרנו גם מההתחלה, הטור בתרגיל מתכנס, או שלנו אם אתם רוצים, אם ורק אם, a גדול מ-1, כמו הטורים של 1 חלקי n בחזקת a. מי שרוצה להדגיש, ולדייק יותר, או לחדד יותר, או להקפיד יותר, אף פעם לא מזיק. כדי שנוכל להשתמש במבחן ההשוואה, אנחנו צריכים שהטורים יהיו מה? הטורים יהיו חיוביים, כן? Okay? 1 חלקי n בחזקת a הוא תמיד חיובי, בסדר? לן הוא לא תמיד חיובי, כן? לן של חצי זה מספר שלילי. אבל אצלנו, המחובה, מה שבתוך הלן הוא תמיד גדול מאחד, ולכן הלן תמיד חיובי. כן, נשים לב. שהטור שלנו אכן חיובי, מה שבתוך הלן גדול מאחד, אכן הלן עצמו חיובי. הלן עצמו לא מובן מאליו, גם כשבהרצאה היה לנו איזה דוגמה עם סינוס או משהו כזה, השווינו סינוס חלקי n ל-n, גם בהשוואה הגבולי אמרנו, רגע, רגע, מי בכלל, מי סמני? מי סמני לענות על השאלה ככה בלי שאמרנו שהטור הוא חיובי? אז אמרנו תכלס סינוס החיובי, למרות שלא תמיד סינוס החיובי. בגלל שהקלט הספציפי, 1 חלקי n, או פה 1 ועוד 1 חלקי n בחזקת אלפא, הוא מתאים להופך את טור חיובי, אז שווה לומר את זה. על ה-1 חלקי n בחזקת a אני אפילו לא טורח להגיד. אני מתעכב על זה פה, קדמים, יש שאלות פתוחות, צריך לדעת לנמק. אז ה-1 חלקי n בחזקת a זה בדוק שהוא חיובי, לא אפילו צריך... מי שיגיד את זה לא... נריב איתו, כן? בסדר, כל כבוד שאתה אומר, אבל... אפילו זה קצת מיותר, אבל טור שלא מובן מאליו שהוא חיובי, משהו סינוס, משהו מלן, משהו בלאגנוס, יש שם מינוסים, יש שם לא יודע מה, אז עכשיו צריך לומר את זה. אם אנחנו באמת רוצים להשתמש במבחן שדורש חיוביות, כמו למשל מבחן ההשוואה הגבולי. אבל איך הסעיף א' עזר לנו, כאילו, עם סעיף 2, סעיף הראשון עזר לנו? מי אמר שזה 1? ממש הגבול מסעיף א'. לאן של 1 ועוד משהו חלקי משהו, שואף ל-1. זה לא משנה כאילו מה יש לי שם, ב-X. הוא צריך לשאוף דבר. את כן, הגבול פה זה כשה-X שואף ל-0, והראינו שבאמת ה-X, במקרה שלנו, שזה 1 חלקי זה, הוא שואף ל-0. אמרנו את זה. אם הוא הולך ל-2, לא יודע, היה לי לאן של 3 חלקי 2. זה גם מספר טוב, אבל זה לא הגבול שהשתמשנו בסעיף 1. סבבה, תודה. פשוט יש שאלות נוספות, חברים. אוקיי. יש מישהו שאלה שרוצה שנפתור? אז אני יש אמשיך ל... לך מה זה? אינטגרלים כפולים? זה מה שעשינו כאילו לקראת בהרצאות האחרונות, בהרצאה האחרונה. יש לך שאלה ספציפית? לא. בהרצאות, בתגבור שהיה מתישהו שבוע שעבר או משהו כזה, לא זוכר. או שבועיים, לא זוכר כבר, אז די נראה לי אם מיצינו את כל השאלות האינטגרליים שהיו במבחנים האחרונים, גם ראינו שהן חוזרות על עצמן, אבל נראה לי שיש לנו זמן, אפשר לסיים את המבחן הזה, ואז לחפש כמו זה. אם יש לך שוב אחת ספציפית, אז נעשה אותה בשמחה. סבבה.
שאלות אחרות, משהו, מישהו? אז אם לא, אז אני אתקדם לשתיים פה. זה קיצוני. רוצים לעשות את זה? גם תרגילים שעה ב... זה להשלמה עצמית, למידה עצמית, איך שזה נקרא. פה זה יהיה פחות מ-4, נכון? אז 3 של 5. כבר נעשה צעיף ב', כן, נעשה 1-1. מיצו ומיינו את כל נקודות החלול הקיצון המקומי של הפונקציה z. כמו שראיתם בלמידה העצמית, וגם כשצריך לחזור על זה אחר כך ונגענו בזה, זה מאוד טכני. לגזור, להשוות לאפס וזה, לפתור משוואות. הקאץ' היחיד, אולי משוואה לפעמים טיפה מסריחה, טיפה לא פותר אותה, אבל אין פה אפילו גרם של חשיבה. זה שבעיניי זה שאלות שאנחנו אוהבים. הקורס הזה באמת רובו טכני, אני לא חושב שזה הקורס המתמטי הכי קשה שעשיתם. אז בואו כתמיד נגזור ונשווה ל-0. לפונקציה פה קוראים z ולא f. לא נראה לי שזה מפריע למישהו, אבל אם כן אז שירשום f במקום z ולא קרה כלום. אנחנו יודעים שיש לנו שתי משוואות, שנייה אני ארשום אותן כמו בן אדם. אני צריך שתי שורות ועמודה אחת. ושני נעלמים, הדגשנו אז בהרצאה, כמו שאומרת עכשיו, משוואות לאו דווקא ליניאריות, או לאו דווקא פתירות בקלות, אבל בסדר. אם רק לבטא ולהציג את מה שמפריע לנו, אז כנראה שאנחנו נצליח. אם אני גוזר את זה לפי x, תראו שאני לא משקר כשאני גוזר. 4x בשלישית, ה-y בריבוע הולך, מינוס 4x, פלוס 4y, והשני y בריבוע הזה גם הולך, כי הוא כמו קבוע. גוזר לפי y משהו די דומה. תכלס יש פה סוג של סימטריה בין ה-x ל-y, דברים נראים דומים. ה-x ברביעית נעלם, y ברביעית נהיה 4y בשלישית, מינוס 2x בריבוע נעלם, 4xy נהיה... סליחה, פה זה נהיה 4y, פה זה נהיה 4x, ונזרוק, תקנו אותי. לא, סליחה, מה עשיתי טעות, 4x. גזרתי את זה, לא עשיתי לי לב. פה זה 4x ופה זה 4y. וזה ה... שני השוויונים שקיבלתי, אז צריך לפתור אותם, להבין מה x שווה, להבין מה y שווה, תראו שוב גזרתי נכון ולא התחרטתי לא נכון וכן הלאה. כל אחד שתור את משוואות איך שהוא רוצה, לבודד, להציב, זה פה, שמה. תמיד יש לכם הראש את הטריקים השפלים הידועים, בואו נחבר את המשוואות, בואו נחביל אותן בשתיים, כל מיני כאלה. פה אנחנו רואים שחיבור של המשוואות כאילו יאפס חתיכה נכבדה מהעסק, אז כנראה שווה לעשות את זה. אם נחבר את המשוואות, בליניארית היינו רואים R1 ועוד R2 או משהו כזה, נכון? אין צורך לרשום דברים כאלה פה. אנחנו נקבל ש-0 שווה 4x בשלישית פלוס 4y בשלישית. כלומר, אחרי העברת אגפים, מינוס 4y בשלישית שווה 4x בשלישית. אפשר כמובן, כמו תמיד אני אומר, כשעושה אלגברה, אני עושה את זה יחסית באריכות, אפשר לחדול פה שלב או שניים בדרך, לא לרשום ישר את הפתרון ואז משל, אבל חייבים. להעביר אגפים ואז לצמצם ב-4, אפשר נגיד ישר לרשום את זה, בלי השלב שבו רואים את זה עם ה-4, ולכן מפה y שווה מינוס x. בואו נציב את זה באחד משוואה, נגיד משוואה הראשונה. ונקבל 0 שווה 4x בשלישית מינוס 4x. ועוד 4, במקום y אני מציב מינוס x, אז יש לי כאן 4x בשלישית, מינוס בסך הכל 8x, שוב אם טועה בחישובים משהו תתקנו אותי, יכול להוציא 4x גורם משותף, ואז נשארים לי x בריבוע מינוס 2, ויש שלושה פתרונות למשוואה הזו, או ש-x הוא 0, או ש-x הוא שורש 2, או ש-x הוא מינוס שורש 2, נכון? כמו שאני לא מפספס כלום. y שווה למינוס של x, ולכן הנקודות החשודות שמצאנו, או לכן מצאנו, את הנקודות החשודות הבאות. 0 נותן לי את 0, 0, שורש 2 נותן לי את שורש 2 עם מינוס שורש 2, ולהפך, מינוס שורש 2 נותן לי בערך ה-y את שורש 2.
או רווח קטן, לכן ב-PDF זה יותר נאה בעין. שאלות על מה שמצאנו פה, חברים. תראו שלא טעיתי בשום צורה ואופן. עכשיו, כדי לבדוק מהו סוג הנקודות, אנחנו הולכים אל השלב השני שלנו, אל הנגזרות השניות. אז שנית, נמצא את הנגזרות השניות. זה נקרא את ה-Z פה ולא F, אפשר לקרוא לזה F במקום Z אם רוצים, כמו שאמרנו. ZXX, נגזור שוב פעם את זה לפי X, אם אני טועה תתקנו אותי. 12x בריבוע פחות 4, ZYY, לגזור את זה לפי Y, זה 12y בריבוע פחות 4, ו-ZXY, יכולים שהיא גם שווה ל-ZYX, תמיד אצלנו, לא... כאילו, בפונקציות שאנחנו רוצים להם קיצון, לא הפונקציות המסריחות שאולי לא רציפות או כן רציפות. ZXY, לגזור את זה לפי Y, או לגזור את זה לפי X, כלומר שהתשובה היא זהה, מדובר ב-4. עכשיו, בכל נקודה, אנחנו צריכים לחשב את הערך של הביטוי, ZXX כפול ZYY פחות ZXY בריבוע, ואת הסימן של ZXX בהתאם לכלל שנלמד תוך כדי הסמסטר. שימו לב שהם תלויים פה ב-X, אז צריך להציב את הנקודות ולקבל כל פעם משהו אחר. אז אפשר עכשיו לרשום באופן כללי כביטוי של X ו-Y את ה... מה שאנחנו צריכים להראות, או שאפשר להציב כל אחד בנפרד, כל דרך שיעשה איך שהוא רוצה. אז עבור 0, 0, אנחנו מקבלים ש-ZXX זה מינוס 4, ו-ZYY זה מינוס 4, ו-ZXY טוב זה 4. כך, למה שווה ZXX, ZYY, פחות ZXY בריבוע? יש כאן 4 כפול 4, פחות מינוס 4 בריבוע, זה יוצא 0. זה מה שקיבלנו פה, אני לא מפספס. מה קורה במצב שבו הדבר הזה מתאפס? זוכרים מה אמרנו? אם ה-fxx, fyy, פחות fxy בריבוע יוצא 0, מה אנחנו אומרים פה? אי אפשר להכריע לגבי נכון. נקודה. יפה מאוד, אז במסגרת הקורס שלנו במצב כזה, במסגרת מה שלמדנו בקורס אי אפשר לומר, אפשר להכריע, איך אתה לוקח את המילה שלך? אי אפשר להכריע מהו סוג הנקודה. אמרנו, כשנגענו בנקודת בדברים האלו, שזו התשובה שצריכים לרשום. אתה צריך לרשום, וואלה, אם זה יוצא אפס, האחד הזה, אנחנו לא יודעים למה שווה כאילו מהו סוג הנקודה, לא שאי אפשר לעשות זה מתמטית בכלל, במסגרת הקורס שלנו, it is what it is. טוב, לא מתלוננים, גם תשובה כזאת מבחינתנו היא סבבה. מה קורה עבור מועדון שורש 2 מינוס שורש 2? אם אני מציב אותו ב-ZXX, אז יש לי 12 כפול שורש 2 בריבוע. אני ברח לי. של 12 כפול 2 פחות 4, אז סך הכל זה 20. באופן דומה, גם ZYY זה 20. ZXY פה הוא תמיד 4, אז במקרה שלנו אנחנו מקבלים שלא, לא ברח לי בשורה שעושתי בה. פה אני רוצה את זה. ZXX, ZYY פחות ZXY בריבוע. זה 20 כפול 20 פחות המינוס 4 בריבוע, נגיד שזה גדול מ-0. אז גם ה-ZXX גדול שווה 0, וגם המכפלה שלנו הזאת היא המוזרה גדולה 0, גדולה מ-0, סליחה. מה זה אומר? איזה נקודה זו? מינימום מקומי. כן, זו נקודת מינימום. אפשר לעשות מילה מקומי אם אתם רוצים, לא יודע כמה זה מהותי, כי באמת אמרו לי פה מקומי, זה מה שאנחנו עושים, אבל לא מזיק להגיד דברים שהם נכונים, נכון? דברים, מזיק להגיד דברים לא נכונים, לא מזיק לומר דברים שהם נכונים. אם כן, גם ZXX גדולה מ-0, וגם
הדבר הזה גדול מאפס, סומנתיק אותו בסוגריים היפים יותר. מדי פעם אני עושה סוגריים יפים, מדי פעם סוגריים שרואים יותר טוב, מה שסורם לי. ולכן מדובר בנקודת מינימום מקומי. עבור מינוס שורש 2 עד 2, החישוב הוא מאוד דומה. כן? פה אני מעתיק מדביק, אז אני מעתיק מדביק, אבל מבחן בעצמו, כשיש זמן, ונראה לי יש זמן, אז תרשמו. חבל סתם להיות גיבורים כאלה של המרצה זה דומה, יאללה, תן לי נקודות. אם זה באמת דומה, אתם יודעים, זה לא ילדים קטנים, זה לא שהוא סמסטר שלכם, אז לא באים לריב על למה לא רשמת את זה כמו שצריך. פשוט להחליף את השורש 2 מינוס שורש 2, ופחות או יותר זהו. ולכן גם הנקודה הזו היא נקודת מינימום מקומי. ולכן מה ש... וסליחה, ולכן, עכשיו מה שאני רוצה לומר, אתם מכירים את זה גם משאלות אחרות בקורסים אחרים, אבל פה, בסוף התרגיל הזה אפשר לעשות איזשהו סיכום, נכון? כלומר, לרשום, מצאנו את הנקודות כך וכך, והן תשובה סופית, מסוכמת כזאת, באמת, לא מזיקה בכלל. וואלה, תמיד אני אומר את זה ככה, אתם יודעים. במקום לא רציני, לא כמו המכללה שלנו, אולי מקום לא רציני, מישהו בודק מבחן, רואה שהתשובה הסופית נכונה, ויודע שהשאלה היא טכנית, אין כאילו פה מה להתחבט יותר מדי, שם לו וי על הכל. למרות שאולי איפה ששם בדרך קראו איזה שפיקשושים ופוקסים כנגדם, שסידרו את הפתרון להיות בסוף נכון. ולכן אני אומר, תרגיל כזה מומלץ בעיניי לסמל, לרשום כאילו איזשהו סיכום קצר. יש פה שלוש נקודות, במיוחד גם התרגילים, אם לא פתרתם אז התחלתם לראות. גם כשעשינו ככה לאורך מה שהספקנו בשעות קבלה, תגבורים וזה, באמת זה היה מוכן מאוד של למידה עצמית. במיוחד שזה יש את הקיצון המוחלט, מה שיהיה סעיף הבא, אז לפעמים גם יש, לא יודע, 8 נקודות. לא 900, אבל יותר מ-2, בסדר? ואז לרשום סיכום זה באמת מבורך. אז אם יש הרבה נקודות, לא מזיק בכלל. לרשום בסוף סיכום, מהן הנקודות ומהו הסוג שלהן. שסוג זה מינימום, מקסימום, במקרה שלנו, כן? הוא כף, או אי אפשר להכריע. זו מילה יפה שריף אמר. אוקיי, אבל טכנית, טכנית אנחנו יודעים באמת לא עושה שום פדיחה. שאלות על מה שמצאנו פה, חברים. אוקיי, אז ברשותכם, כמובן כן, אני עובר ל... סעיף הבא. קיצון המוחלט כמו שספילרתי. עוד לא, אפילו קצר יותר. זה 3. מצא, או כמובן מצאי, תאריך המקסימלי ותאריך המינימלי של הפונקציה, whatever, שוב, z ולא f, אבל מאוד לא מפריע לי, לאורך האליפסה שווה 1, נמקו. שאלה שנייה לימדת עלתה בקבוצה ביום היום האחרונים, לא שהיא... זה הוואטסאפ שלי, נכון? הטוטוק המעצבן הזה. כן, זה המחשב היה... פתוח על זה? אוקיי. הצלחתי לומר, גם כשנגענו בנקודה הזאת, אז דיברנו על זה בהרחבה, אני צריך לשים לב מה מבקשים ממני בדיוק. למה אני מתכוון? האם רוצים ממני קיצון בתחום שמוגדר על ידי קטן שווה, ואז אני שנייה מוצא נקודות חשובות בפנים, ונקודות על השפה, או שלעיתים, כמו בשאלה הזו, שואלים נטו כבר ישירות על השפה, שמוגדרת באמצעות שוויון, ולא באמצעות אי שוויון, כן? אז נשים לב. שואלים אותנו נטו על נקודות קיצון שעל השפה ולא על התחום כולו, כך שלא צריך לחפש נקודות בתוך התחום על ידי גזירה רגילה, רק על השפה שלי. איך אני יודע? איך שמנו לב? כיוון שמדובר בשוויון ולא באי שוויון, כמו שדיברנו על זאת בהרצאה. האי שוויון זה כולו, למשל, הדוגמה הקלאסית שזה דומה לאליפסה, כן, זה המעגל לעומת העיגול.
מעגל זה כאילו רק השווה, והעיגול זה כולו בפנים. באליפסה בכלל לא יודעים שזה שמות נפרדים. אליפסה. עם הבפנים, בלי הבפנים. אנחנו צריכים רק למצוא קיצון על השפה. אז אנחנו רוצים קיצון על השפה. דיברנו על זה, יש איזו חלוקה בהרחבה כזאת. יש שתי דרכים לעשות את זה. או שאני משתמש בחופלי לגרנג', או שאני מחלק את השפה לכמה, כאילו בודק את הפונקציה שלי על השפה, כפונקציה שמשתנה אחד, ושם אני מוצא מה שאני צריך למצוא. מתי אני עושה ככה, מתי אני עושה ככה, אז הכלל שלי, מה שאמרתי, אם השפה במרכאות נתונה כחתיכה אחת, אליפסה מעגל, לא משהו מעבר לזה כנראה בקורס שלנו, אז אני אשתמש בחופלי לגרנג', כמו שמשהו מאוד דומה, אם במקום x בריבוע רשום פה x ברביעית, אז זה כבר לא היה אליפסה, אבל זה היה אותו רעיון, זה איזשהו קו אחד כזה, משוואה אחת, אם אומרים לי משהו כמו תמצא קיצון על משולש, בסדר? ואז משולש זה כמה צלעות, אז על כל צלע בנפרד עדיף לבדוק כפונקציה שמשתנה אחד, אבל פה באמת מדובר על חתיכה אחת, מכיוון שהשפה קו אחד, נרשום בסוגריים, בניגוד למשל למשולש שמורכב מכמה צלעות. נשתמש בלגרנג', וכל אחד שומע את זה איך שבדיוק רוצה, ה-F ועוד למדה G, F פחות למדה G, לא באמת משנה את איך שאנחנו פותרים. במקרה שלנו, במקום Z אני רושם F ברשותכם, בסדר? כי שנהיה מה שאנחנו רגילים, זו הפונקציה f, לא, זה קצת יותר מורכב, והפונקציה straight g, הומי, זה ה-x בריבוע הזה, אז הוא חלקי 9 ועוד y בריבוע חלקי 4, פחות 1 שווה 0, ולכן המשוואות המתאימות הן 3 במספר, פעם נראה שנראה את זה טוב, הנגזרת של f לפי x שווה ללמדה כפול הנגזרת של g לפי x, הנגזרת של f לפי y שווה ללמדה כפול הנגזרת של g לפי y, ו-g שווה 0. אלה המשוואות, ונגזרות פה בפונקציה שקיבלנו לא מורכבות במיוחד, פה בואו נרשום אותן, נראה מה מקבלים. היי, כמעט הצלחתי לעשות את זה ככה, הפוך. הנגזרת של f לפי x מתואר, תקנו אותי. זה 2 כפול x פחות 1, ה-y מסכן מטפס, הנגזרת של g לפי x זה 2x חלקי 9, f לפי y זה 2y, g לפי y זה 2y חלקי 4, נכון? תראו שאני גוזר נכון, ו-g טוב זה זה. אני אגיד שכבר אפשר להעביר את האחד הזה, אגף גם זה נחמד לראות את זה ככה. ואנחנו רוצים למצוא את המשוואות. 3 ולא 2, שראינו כבר בדוגמאות הזה שעשינו, ואמרנו, אין משוואות לאו דווקא ליניאריות או משהו כזה, יש פה משתנה, כפול משתנה, אבל נפתור אותם. לא הדבר הכי מסובך בארץ. פה ספציפית נראה שהמשוואה השנייה, המשוואה הפשוטה ביותר, נכון? אז בואו נתמקד במשוואה השנייה. זה הערה כזה יותר לעצמנו, כן? זה הערה כזה יותר לעצמנו. בסוף אני אגיד, כמו שנזכור, איזושהי הערה ששווה כן לומר בכל מקרה בפתרון. כן, המשוואה השנייה, זה 2y שווה, בואו נשמע פה חצי, בסדר? חצי למדה y. אפשר להעביר אגב. 2y פחות חצי למדה y שווה 0, ואז אני מוציא y גורם משותף, יש לי פה 2 פחות חצי למדה שווה 0, ואנחנו יודעים שאם מכפלה שווה 0, אחד המוכפלים הוא 0, יש לנו עוד שני מקרים, y שווה 0 או למדה שווה 4, נכון? תראו שאני לא ספס משהו. בואו בכל אחד מהמקרים נמצא את הנקודות החשודות, בסדר? אם y שווה 0,
המשוואה השלישית נותנת לנו, נותנת, לא נותן. את הדבר החמוד הזה, טיפה נרד שנראה את זה טוב. כלומר, אני מכפיל ב-9, x בריבוע שווה 9, ולכן x שווה פלוס מינוס 3, וקיבלנו שתי נקודות חשודות, הנקודות פלוס מינוס 3 עם 0. אני צריך לפתור גם את המשוואה מה קורה כשלמדה שווה 4, מן הסתם למצוא את x לפי מה ש... רשום כאן. אם למדה שווה 4, המשוואה הראשונה נותנת לנו 2 כפול x פחות 1 שווה 4 כפול 2x חלקי 9. אני לא אוהב את השבר הזה, בסדר, בואו נכפיל ב-9. אבל כמובן שכל אחד יפתור כשהוא רוצה. אז יש לי פה 18. x פחות 1 שווה 4 כפול 2x, כלומר 18x פחות 18 שווה 8x, ולכן, אחרי שאני מעביר רגע פיף, אפקטים, 10x שווה 18, ומכאן x מה שווה? x שווה 18 חלקי 10, שזה 9 חמישיות, אם לא פספסתי משהו. אני פספסתי כמובן, תתקנו אותי, אם יש שאלות כמובן תשאלו אותן, אבל שוב, גם הסעיף הזה, גם הסעיף הקודם, השאלות שכמו שראיתם מבחנים שני כשלוש, ואם לא אז אתם תראו לי שתלמדו יותר לעומק, בהחלט חוזרות על עצמן, עשו קיצון רגיל, מקומי, עשו קיצון מוחלט. אין פה שום קאץ', רק המשוואות כמו שאמרנו, יכולות להיות יותר מגעולות או קצת פחות מגעולות, מאוד תלוי גם למה אנחנו קוראים מגעול, כן, כל אחד מגעיל אותו. מה אני צריך לעשות עכשיו? אני צריך להציב את המשוואה השלישית בשביל למצוא את y, נכון? וניתן, נראה מה זה נותן לנו. לא, לא רוצה את זה ב... משוואה השלישית, ונמצא את y. פשוט זה בריבוע, אז כנראה שיש יותר מ-y אחד שהוא בסדר. x בריבוע, לא כיפי, אבל שיהיה, נו. יש לי 9 חלקי 5 בריבוע, נכון? במקום ה-x. חלקי 9, שהיה שם המשוואה, ועוד y בריבוע חלקי 4, שווה 1. long right arrow. אם פותחים שם את הסוגררים, אז יש שם 9 בריבוע חלקי 5 וזה, יוצא 9 חלקי 25. ועוד y בריבוע חלקי 4 שווה 1. אני לא חסיד של שברים כמו שכבר ראיתם מקודם, מכפיל הכל ב-100, בסדר? אם אני מכפיל הכל ב-100, אפשר גם לעשות את זה מעל האפקטים, מעל החץ המנמן, אני חושב שכאילו כפלתי שני אגפים ב-100, אז יהיה לי פה 9 כפול 4 זה 36, y בריבוע כפול 25 זה 25 y בריבוע שווה 100, לכן 25 y בריבוע, 100 פחות 36 זה 64, ולכן y בריבוע שווה 64 חלקי 25, ומכאן אם אני מוציא שורש גם פלוס וגם מינוס, מספרים נחמדים בחרו לנו, לא נשארנו עם שורשים, לא שצריך לפחד משורשים, גם נוסיף קודם מה שורשים זה בסדר. שורש של 64 זה 8, שורש של 25 זה 5, ויש לי פה פלוס ומינוס. נכון? אז קיבלנו עוד שתי נקודות. אם x שווה 9, אז y יכול להיות, או צריך להיות, 9 חמישיות, סליחה. גם 8 חמישיות וגם... מינוס 8 חמישיות, ואלה החשודות שמצאנו. מה שאנחנו מסתכלים, נראה שמיצינו, נכון? את כל האופציות. משוואה השנייה זה או שלמדה היה 4 או ש-y היה 0, ושחנו את הלימון הזה עד הסוף. אז נראה שפתרנו את המשוואות. עכשיו צריך לבדוק
מהן המקסימום והמינימום שלי, ואת זה כמו שאמרנו בזמנו, איך אנחנו עושים על ידי הצבה בפונקציה ורואים למה שוות הנקודות, כדי להחליט איזו נקודה היא קיצון, נציב אותן בפונקציה, שוב, הפונקציה שלנו זה f, כן, זה זה. אז f של 3, 0 זה 3 פחות 1 בריבוע ועוד 0 בריבוע זה 4, אני מחשב נכון? f של מינוס 3, 0 זה מינוס 3 מינוס 1 בריבוע, כמו שאני עושה הכל טוב וזה, ולא מרבה. 4 בריבוע זה 16. שתי הנקודות האחרות, אני יכול נראה להציב בבת אחת, נכון? כי זה לא משנה האם ה-y הוא פלוס או מינוס, בכל מקרה אני מעלה אותו בריבוע. יש לי פה 9 חמישיות פחות 1 בריבוע, ועוד פלוס מינוס. 8 חמישיות שזה ה-y בריבוע. אז יש לנו פה 4 חמישיות בריבוע. ועוד 8 חמישיות בריבוע, לא יודע מה זה, פלוס מינוס לא אכפת לו כמו שכבר אמרנו, בגלל שזה בריבוע. כמובן שמחשבון עושה את זה בזמן אמת, אתה לא צריך להיות פה עכשיו גיבורי שברים. 16 חלקי 25, 64 חלקי 25, בסך הכל זה 80 חלקי 25, וזה מצטמצם ל-16 חלקי 5, אם מישהו רוצה. זה המינימום. נכון? זה אפילו, זה יותר קטן מ-4, זה 3 וקצת, וזה בטח יותר קטן מ-16, נכון? אז סך הכל נקודת המקסימום המוחלט היא מינוס 3, 0, והערך המקסימלי הוא 16. נקודות המינימום המוחלט, או המוחלטות, אולי אתה חושב על המוחלט כאלה, הולך על המינימום או הולך על הנקודות, נראה לי על המינימום, נכון? אז נקודות המינימום המוחלט הן הפלוס מינוס הזה, והערך המינימלי הוא 16 חלקי 5, בהנחה שכמובן הצבתי נכון. אני רוצה להבטיח שזה קרה. זה התפקיד שלכם, כן, להשגיח שאני לא טועה. שאלות על התרגיל שפתרתי פה, חברים, אמרתי לכם, רוצה להעיר עליו עוד משהו אחד, ואז אם יש לנו נוכל להתקדם, אבל לפני כן שאלות על מה שתיארנו פה. אם השאלה הייתה מנוסחת ככה שזה היה קטן שם ולא שווה, אז זה אומר, מה זה אומר? זאת אומרת, כמו שראינו, שאנחנו צריכים להוסיף גם בדיקה של חשודות בתוך התחום, שזה בעצם בדיקה רגילה, לגזור את הפונקציה לפי x, לפי y. לא, רק קטן, לא קטן שווה. לא, אם זה רק קטן, אז זה כבר נוגע למה שרציתי להגיד עכשיו. להערה שרציתי להעיר. אז חכי בשאלה טובה, בוא נגיד ככה. חשבתי שאני אענה עליה תוך כדי הערה שאני מעיר שאלות נוספות? כן, אם זה היה קטן שווה גם. מה הייתי עושה? אז שוב, אם זה היה קטן שווה, כמו שראינו בתרגילים שצלנו לעשות, אני בעצם מחלק את המציאה של החשודות לשתיים. בתוך התחום, אני פשוט גוזר משווה ל-0, fx שווה 0, שווה 0, כמו תרגיל הקודם, ועל התחום, על הקצה, מה שעשינו עכשיו, כן? למצוא את הנקודות, ופה הסברנו למה אנחנו רוצים בעצם לעשות את זה עם לגרנג' דווקא, ולא עם להשוות על השפה למשהו. עכשיו כאילו, אבל לא גזרנו עם x ו-y? כן עשינו, לא? עשינו f. אנחנו ישר אל הלגרנז'. לא עשינו מה שעשינו גם בתרגיל הקודם. שאלו אותי רק על השפה. אם הייתי רוצה למצוא כל הקיצון בתוך התחום כולל בפנים, הייתי גם צריך למצוא את החשודות לא רק על השפה, אלא גם בפנים. בשביל זה אני בעצם מוצא אותן במרכאות רגיל, באמת התרגיל הקודם. סבבה. עוד שאלות, חברים. אוקיי, אז תראו, מה אני רוצה להוסיף פה? אז
הערה. די לומר כבר בהתחלה. מיכל אמר שיש קיצון. הרי לא עשיתי בבדיקה לנקודות שמראה שממש קיצון. לא עשיתי נגזרת שנייה, משהו כזה. לא עשיתי, בטח לא עלייה וירידה, נכון? אני כאילו יודע שיש קיצון, ואז כשאני יודע שיש קיצון, רק מספיק למצוא למי יש את הערך הכי גדול. ואז אני יודע שיהיה קיצון, כי זה מה שקיצון עושה. אבל מי אמר מלכתחילה שיש קיצון? אז גם נקודה ש... כשדיברנו עליה, אמרנו את המשפטים הבאים. יש לנו משפט, גם משתנה אחד עד המשפט הזה. נקרא המשפט ויירשטרס. הוא אומר, בקטע סגור, לפונקציה רציפה יש קיצון. מה המקבילה שלו? מה המקבילה שלו? בשני משתנים? בקבוצה, מה שנקרא, סגורה וחסומה, דיברנו על מה זה. ככה באיזשהו קטע של אחת ההרצאות, באופן חפיף, אבל מספיק למה שרוצים לעשות פה. בקבוצה סגורה וחסומה, אמרנו שאפשר לקרוא לקבוצה כזו קומפקטית, לפונקציה רציפה יש נקודה קיצון. עכשיו, בכל השאלות שנקבל למצוא קיצון מוחלט, הקבוצה תהיה כזאת, אחרת אי אפשר לעשות את זה. או לפחות לא בכלים שלמדנו. אבל עדיין, כמו הרבה פעמים במתמטיקה, צריך רק להגיד שהדברים קורים, בלי להיכנס לעומק ללמה הם קורים. וכל המשפטים של איפי זה קורה כל הזמן, המשפטים של הערך הביניים והרול, והערך הממוצע עם הנגזרת, שאוהבים לפתור עם זה אי שוויונים. לא יודעת כמה עשיתם או לא עשיתם בפועל בקורסים הקודמים, שאני מניח שלא קרה כמעט כלום. אנחנו אומרים, כן, הפונקציה רציפה וגזירה. אנחנו כל פעם טורחים להוכיח את זה, לא, אנחנו רק אומרים את זה. אז הערה. אז לא צריך להרחיב בהסבר. אבל כן לומר את הניסוח המתאים. הקבוצה סגורה וחסומה, והפונקציה רציפה, ולכן, הרווח לא במקום הנכון, ולכן, לפי משפט ויירשטראס, אולרייט כמון, יש לפונקציה נקודות קיצון מוחלטות בתחום שלנו. המשפט הזה צריך, כדאי שייאמר לאורך התרגיל. לא עליו יקום מפה לתרגיל, כן? מקסימום מינוס נקודה איפה המשפט שמסביר. זה הבשר של הפתרון, הנגזור, להשוות וכן הלאה. זה נחמד, שוב, כי זה באמת מאוד טכני. אבל כמו שגם אמרתי אז, כשנגענו בנקודה הזו, כנראה כדאי לומר את המשפט הזה. זה כדאי לומר. איך הסקת שהיא סגורה וחסומה? אז שוב, כמו שגם דיברנו אז בהרצאה ההיא וגם אמרתי עכשיו, עצם זה שנתנו לי שאלה לפתור על זה, אני כבר יודע שהיא סגורה וחסומה. כמו שאני מזהה שאלה בקורסים הקודמים, מזהה שהיא שייכת למשפט ערך הביניים, אני יודע אוטומטית שפונקציה רציפה. מה, אני כל תרגיל ערך הביניים טרחתי להראות שפונקציה רציפה? אם אני רואה שאלה על משפט של ערך ממוצע, אז אומר, כן, היא גזירה בקטע הפתוח, רציפה בקטע הסגור. אני צריך להגיד את זה, כדי שנראה שהתנאים של המשפט מתקיימים. אבל אני באמת מוכיח את זה בכל פעם שאני עושה את זה, התשובה היא כנראה שלא. כן? ולכן המשפט עצמו צריך להיאמר, אבל לא מעבר לזה. אם אני נכנס להגדרות, מה שהגדרנו אז, מה זה חסומה, מה זה סגורה, וכן הלאה, עם הסביבה וזה, אז קודם כל חסומה יותר קל לראות, כמו שגם אמרנו אז בהרצאה, אם יש קבוצה שמכילה אותה, אם יש כדור שמכיל אותה. האליפסה, קח כדור, לא יודע, עם רדיוס 20, משהו, יש כדור שמכיל, עיגול שמכיל אותה. עיגול, סליחה, לא כדור. לגבי הסגורה, אמרנו, הגדרה היא טיפה יותר טריקית. אז אני לא יודע אם אפילו שווה לומר את זה, כי באמת לא צריך. רק להגיד את המשפט וזהו. אין בעיה, סגור. שאלות נוספות על מה שאמרנו פה, חברים. רגע, נראה לי אז עדיין לא הבנתי איך זה מתקשר לשאלה. כאילו, אתה אומר שאם זה אז קטן, אני לא אם בהכרח חסומה. אם הקבוצה הייתה קטן ממש, אז היא לא הייתה סגורה. ואז לא הייתי יכול למצוא לה קיצון. אז מלכתחילה אני יודע שאני לא אקבל שאלות כאלה. סגור. שעוד שאלות על התרגיל הזה, חברים. אוקיי. אז אני רוצה לעבור הלאה. עכשיו זה שאלות במבחן הזה, שאלות אמריקאיות.
זה דומה לבני שלנו אם אני לא טועה, חלק פתוח ואז חלק אמריקאי. זה היה מבחנים של 4 שעות, אז נראה לי יש להם יותר אמריקאי פשוט. רגע, אתה יכול לחזור למה היא סגורה וחסומה שוב? אז שוב, כמו שהדגשתי, אנחנו לא צריכים להסביר את זה, במיוחד את הסגורה. זה חורג ממה שאנחנו יכולים לדעת לעשות בקורס שלנו, רק צריך לומר את זה. כמו שבמשפטים, שתרגיל שבו פתרתי עם ערך הביניים, הייתי אומר, הפונקציה היא רציפה, למרות שלא הסברתי למה היא רציפה. במשפטים, אם לא יודע, ערך ממוצע, הייתי אומר, היא רציפה וגזירה, ולא הייתי, לא הסברתי באמת למה היא רציפה וגזירה. פה אני אומר, הקבוצה סגורה וחסומה, והפונקציה רציפה. ואחת ההסבר, זה, כמו שאמרתי, לא משהו צריך להתעכב עליהם יותר מדי. אני העתקתי את השאלה עם התשובות, למרות שכפשטו את השאלה, זה לא באמת שאלה שהתשובות בה עוזרות לפסול משהו. אם הגבול הזה שווה ל-4, אז למה שווה k? אין פה התחכמות, אני צריך לחשב את הגבול, נכון? ואז כשאני מחשב את הגבול ורואה, טוב, הגבול יצא לי 5k, אז 5k שווה 4, k זה 4 חמישיות. אין פה אף תשובה כזאת, כנראה שהגבול לא יצא 5k, אבל זה מה שאנחנו צריכים לעשות. כן, האמריקאיות במרכאות לא מועילה פה. לפחות אני לא רואה דרך שבה היא תועיל. ולקבל ביטוי שתלוי ב-k. ולדרוש שהוא יהיה שווה ל-4. אז בעצם לחשב גבול. רוצה לחשב את הגבול הזה, שורש n, n הרי ok, מינוס k וכן הלאה. לא גבול כיפי, אבל דברים שעשינו פחות או יותר עוד מההרצאה הראשונה. בואו אז ניגש אל הדברים. איך הייתם מנסים לעשות את הגבול הזה? מה אתם אומרים? אני פועל שם. ספוילר. אז באמת, אם אני רואה משתנה, במקרה הזה שימו לב, לא לפחד מהאותיות, תגיד, אני אומר, מי מפחד ממי? האותיות מאיתנו ולא להפך. במקרה הזה, יש לי את המשתנה גם במעריך וגם בבסיס, נכון? אז אפשר באמת לחפש את הגבול של אוילר, או לחלופין, כמו שמצאנו להדגים עוד בהרצאה הראשונה כפרצח, אני שם על הכל E בחזקת LAN ומוציא דברים החוצה ו... הוא עושה שם בסוף איזשהו לופיטל כזה, בעצם מתרגם את זה לשפת הפונקציות או משהו בסגנון. פה בכלל, אם מישהו לא אוהב שורשים, שימו לב שהכל פה זה נס שורש n, אז אם אני אומר במקום שורש n לסמן t חבר אמיתי, אני לא מפסיד שום דבר, ויש לי גבול יותר חמוד, אז אפשר לעשות בכמה דרכים. אפשר לגשת ביותר מדרך אחת, כולן דומות זו לזו, לחפש את הגבול הידוע. של 1 ועוד 1 חלקי t בחזקת t, חבר אמיתי, ששואף ל-e, כאשר t שואף לאינסוף, ואת שאר החברים שלו, לא זוכר עד כמה א' אמרנו בהרצאה הראשונה, ב' ראינו או לא ראינו במקרה שלנו, או לשים e בחזקת lan על הכל, ואז לסדר ולעבור לפונקציה המתאימה ולהשתמש בלופיטל, כל אחד איך שזורם לו. הדרך השנייה היא פחות יצירתית, כלומר היא יותר עדיפה במובן הזה בעיניי, כי פה כדי להגיע לגבול של אוילר צריכתי כאילו טיפה לחשוב, להגיד מה אני מוסיף, מה אני מוריד, כדי שהמונה יהיה בדיוק המכנה וכאלה. זה לא סוף העולם בשום צורה, כן? אבל כל אחד שיעשה איך שהוא אוהב, נגיד שאני הולך בדרך השנייה, בלי קשר, לא משנה מה נבחר, כנראה שקודם כל כדאי להציב או לסמן ש-t שווה שורש n, כאשר n שואף לאינסוף, זה מה שקורה בגבול המקורי שלנו, גם שורש n, שזה האות החדשה שלי, t, שואף לאינסוף, ולכן למה שווה הגבול שלי, אם אני מוותר על השורש, מי אוהב שורשים? אף אחד? אם כן, אז אנחנו נרחם עליו, יהפוך להיות הגבול הבא. T פחות K, T ועוד K, בחזקת T, ואז יותר קל לראות מה אנחנו רוצים ממנו או לא רוצים ממנו,
ושוב, כל אחד שיבחר את הדרך שנראית לו נכונה. אני חושב שדרך שבאמת דורשת פחות חשיבה היא הדרך המועדפת, שזו הדרך שבה אנחנו עושים את האי בלאן ובלאגן. אני עושה את כל זה, אי בחזקת לאן, של כל הזוועתון הזה. ומה הקטע באי בחזקת לאן? שהלאן, יש בו פונקציה, יש בו חזקה, המעריך קופץ החוצה. נכון, זה הגבול. T שואף לאינסוף של E בחזקת T כפול LAN של ההפרש הזה. אי באבא, מחקתי לא נכון. וצריך לשאת את הגבול של המעריך, נכון? לא לשכוח, לשים אותו בסוף על E. שאלות אתה שואלים גם יכול לעלות טיפה? לעלות, כן. לשאלה כאילו? זה לא תודה. לא, אני יכול לרדת? כן, תודה. אחרי זה כמובן שיהיה מוכן לשלוח לכם את הכל ל-PDF, נכון? לא צריך לדאוג מזה. אני רוצה לשאול את הגבול של המעריך, ויש ככה לשים אותו בסוף על E. שאלות שגם בקורסים קודמים נראה לי צצו, אם לא אז... באמת שאין לי מושג מה עשיתי בקורסים קודמים. אני רוצה... לחשב את הגבול של זה. קודם כל, לאן הזה, יש לי לאן של מנה, בוא נעשה אותו הפרש בין לאנים, יותר קל לגזור אותו גם ככה. יש לי t כפול, לאן של t פחות k, עם לאן של t ועוד k. הגבול הזה הוא מהצורה, יש לי פה לאן פחות לאן, שואף לאפס, עליהם מקזזים אחד את השני, וה-t הולך לאינסוף. אפס כפול אינסוף זה גבול בעייתי, אם אני רוצה להשתמש בלופיטל, אני צריך שהגבול יהיה בצורת מנה, ולכן אני משתמש בטריק שפל, במקום להכפיל ב-t, אנחנו מחלקים ב-1 חלקי t. t במונה, ההפרש בין הלאנים, במכנה את ה-t. עכשיו נעשה לו פיטל. יש לי פה את הגבול. איך אני גוזר נכון? אתה 1 צריך בחלק. לחלק ב-1 חלקי T? נכון, אחד חלקי כמובן. יפה מאוד. זה 1 חלקי t פחות k, נכון? זה 1 חלקי t ועוד k. והנגזרת של 1 חלקי t זה מינוס 1 חלקי t בריבוע. לא נעים, לא נורא, אנחנו יודעים להשתמש בכלל האוזן כשצריך. לפני כן אולי שווה שבמונה נעשה איזשהו מחנה משותף, כלומר יש לי, אם אתה לא משקר, t ועוד k פחות t פחות k, כל זה חלקי t פחות k כפול t ועוד k. מכנה משותף, וזה בעצם נותן לנו בשבר שבמונה, המונה הקטן, זה שאני עושה בתכלת, מתחיל, t פחות t, חבר אמיתי, מתאפס, k פחות מינוס k זה 2k, פה למטה מי שאוהב כפל מקוצר אז יכול לרשום t בריבוע פחות k בריבוע, ועכשיו אני יכול לעשות כלל האוזן יחסית בקלות, לקבל פה את הגבול, מונה כפול מכנה וכן הלאה, 2k t בריבוע חלקי k בריבוע פחות t בריבוע, לקחתי את המינוס פה ודחפתי אותו לפה, אז במקום t פחות k זה נהיה k פחות t. עכשיו זה גבול מהצורה אינסוף חלקי אינסוף, אפשר, מי שרוצה לעשות פה עוד לופיטל פעמיים זה בשמחה, אבל תכלס גבולות כאלה, או אפילו פעם אחת אמורה להספיק פה. גבולות כאלה אנחנו יודעים לחשב גם בלי לעשות לופיטל, חזקה גבוהה חלקי חזקה גבוהה. אנחנו יודעים שזה יוצא המנה של המקדמים. כל אחד שיעשה את הדברים איך שהוא רוצה, במיוחד שאלה אמריקאית, לא חייבים נימוקים לאף אחד, אז אני אעשה את זה יחסית בקצרה, אבל לא ממש בקצרה. אני כאילו אחלק הכל ב-t בריבוע. זה יותיר לנו את זה, k בריבוע חלקי t בריבוע. ואז המסכן הולך ל-0. בהנחה שלא פספסתי פה כלום.
אז 2K חלקי 0 פחות 1, שזה מינוס 2K, ולכן הגבול הוא, לא לשכוח את ה-E, E בחזקת מינוס 2K. כמו שאמרנו, אנחנו רוצים שהגבול הזה יהיה שווה ל-4. אז הדרישה על K היא ש-E בחזקת מינוס 2K יהיה 4. כלומר, אם אני שם לאן על שני האגפים, מינוס 2K זה לאן 4, ולכן, לא, ברח לי למקום הלא נכון. K זה מינוס חצי של לאן 4. מחשבון יכול לספר לכם איזה מהתשובות זו, כי לכאורה אף אחת מהתשובות היא לא מינוס חצי לאן 4, אבל גם חוקי אלגוריתם יודעים לעשות את זה. אני יכול הרי להכניס את החצי הזה פנימה, ויהיה לי רשום 4 בחזקת חצי, ו4 בחזקת חצי זה מינוס לאן 2. אז התשובה היא מינוס לאן 2, זו אחת מהתשובות, תשובה למספר 1. שאלות על מה שרשמנו פה? אוילר היה כאן יותר מסובך. אני לא יודע, לא יודע אם מסובך זה מילה שאני לוקח בה, אבל הוא היה יותר יצירתי. כי מה אני צריך לעשות באוילר? אני צריך לדאוג שיהיה לי את הצורה, להגיע לצורה 1 ועוד 1 חלקי. לא פתאום לא הכי ראש בקיר 6, אני לא צריך לחשוב בכלל. רק צריך לדעת לגזור, וזהו. גוזר, גוזר עד שאני מגיע. אוילר היה דורש ממני להגיד רגע, רגע, גם אחרי שהצבת T. איך אתה דואג שיהיה לך 1 ועוד? צריך שהמונה יצטמצם עם המכנה. אז בואו נוסיף 2K כדי שנוריד 2K. ממש לא בשמיים, כן? אבל דורש מעט יותר חשיבה. אני תמיד שואף למינימום חשיבה. אז בעיניי, אוילר היה פה יותר מסובך. אני לא יודע יותר הרבה. בבא, תודה. שאלות נוספות, חברים. בואו נסתכל על השאלה 2. זו שאלה שכמותה יצאה לעשות בהרצאה מספר 3, אמרנו שזה נפוץ וקורא וחוזר על עצמו. אבל לא מבטיח כלום גם במבחן שלנו, אבל דברים שאמרנו הם בהחלט. יש שם בתשובות גם איך לעשות עם אוילר, או שאתה יכול לעשות, אם אני רוצה בדרך אחרת? אולי, לא יודע. לא פתחתי את התשובות. למה? אתה יכול לעשות גם עם אוילר? איך אני עושה את זה? אני יכול. כי אתם רוצים, אין בעיה, נעשה. שאלה היא... בסדר, שנייה. בתשובות זה עם אוילר. סבבה. אז זה בסדר? אני מניח סבבה. שתשובות אבל הן בדרך כלל מקצרות יחסית, כן, לעומתי, אז צריך לקחת בחשבון. אם זה 16, אפשר להגיד 6.5 נגיד. שוב, התחלתי לומר, שאלות של גבול חלקיים, אמרנו שאלות שואבים, בדרך כלל זה עם סינוס וקוסינוס, שטויות כאלה, אבל צריך לדעת את זה, מתי סינוס הוא 0, מתי סינוס הוא 1, מתי מינוס 1, ובעצם לחלק בהתאם. אז כפי שאמרנו, זה היה מלוא תואר הרצאה מספר 3, לשאלות שואבים. מתי, לכן, כדאי לזכור, מתי הסינוס סלאש קוסינוס מתאפסות, מתי שוות לאחת וכולי. אז סינוס אנחנו יודעים בכפולות שלמות של n, בכפולות שלמות של פאי, סליחה, סינוס פאי, סינוס 2 פאי, סינוס 20 פאי וכן הלאה, מתאפסת, והכל פה מוכפל בסינוס, נכון? או שזה 1 פחות מה שמוכפל, ואז הגבול יוצא פה די אוטומטית 1. אז אם כן, נתחיל מלחלק למקרים הבאים. אני אשאול את זה ככה, אנחנו יודעים שסינוס מתאפסת בכפולות שלמות של פאי, ולכן נתחיל מלחלק למקרים הבאים. מה קורה כש-n הוא זוגי? מה קורה כש-n הוא אי-זוגי? פלוס 1, מינוס 1, לא משנה. עבור n שווה 2k, אנחנו נקבל ש-a 2k שלנו שווה 1 פחות מינוס 1 בחזקת 2k פחות 1. אז זה כפול, כן, אני חושב כפול כי זה מוזר לי בלי הנקודה, אבל רואים פה שזה כפול. 2n ועוד 1, סליחה, 2 כפול 2k ועוד 1, חלקי 2k ועוד
מינוס 1 בחזקת 2K, לא J, במקום N הכל אני שם 2K, כפול 2, סינוס של 2K פאי חלקי 2. אני מעתיק את זה שנייה בלי, אתה יודע, סנטימטרים, כי אפשר לסדר עוד, אבל תכלס, ברגע שהסינוס הוא K פאי, הוא K פאי, סליחה, אז הוא חמודי, כמו שהסברנו עכשיו, שווה ל-0. ולכן אנחנו מקבלים שהכל זה בעצם 1. לא, פספסתי קצת, עכשיו. כל המחובר הימני מתאפס, רק ה-1 פחות הזה, זה בעצם 1 פחות 0, וזה מה שנשאר. ולכן אם הסדרה A2K ממש שווה ל-1, קל וחומר שהיא שואפת ל-1. כן? אז אם כן, A2K שווה 1, זה קבוע, ובוודאי שזה שואף ל-1. כך, המספר 1 הוא גבול חלקי. גבול של תת-סדרה של הסדרה שלנו. עכשיו השאלה היא מה קורה בה, אי-זוגים, ולעיתים, כמו שגם ראינו בדוגמה שסוברת מספר 3, צריך לבוא ולחלק לו עוד מקרים נוספים, מה קורה, לא יודע, 2K, 4K ועוד 1, או 4K ועוד 3, או כל מיני דברים בסגנון הזה. לפני כן יש שאלות על מה שעשינו עד לפה? אוקיי. אז עכשיו אני אסתכל על המקרה של האי-זוגי. אחרי שזה מתרגל זה נראה נצא להפסקה, כן? מה קורה עבור n שווה 2k ועוד 1? אנחנו נקבל שוב את הדבר הזה, אבל במקום 2k יש הפעם 2k ועוד 1, אם מעתיק מדיק משנה. יכול להסביר שוב למה בחרת ב-2K ו-2K ועוד 1? זה כאילו המחזוריות של 2000K? אז אני אומר עוד פעם, כמו שגם באמת אמרנו אז בהרצאה, אני יודע שסינוס מתאפס בכפולות שלמות של פאי. אם אני רוצה שהכפולות פה תהיינה שלמות, מתי זה קורה כשאין לנו מספר זוגי? אז אני רוצה לרשום מה קורה כשאין לנו זוגי, כי אני יודע בוודאות מה יקרה. ואז אם בהכרח אני רושם מה קורה כשאין לנו זוגי, אני גם צריך להשלים את התמונה ולומר מה קורה כשאין לנו אי זוגי. אז אני יוצא פה אל הקרב מהידע שלי על איך מתנהגים סינוס וקוסינוס בכפולות של פאי. אבל אמרנו, צריכים לדעת את זה, כדי לצליח לעשות את התרגילים האלו. פה אני אומר, העתקתי והדבקתי, אבל לא שיניתי, במקום 2K עכשיו 2K ועוד 1 בכל מקום באתר. נפתח פה סוגריים כמו שצריך. ככה. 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 וגם פה 2K ועוד 1. כפול פאי חלקי 2. ואני קצת מסדר את זה ברשותכם. מינוס 1 בחזקת 2K, לא משנה מה K, זה תמיד 1, בואו נרשום את זה רגע. ומינוס 1 בחזקת 2K ועוד 1 זה תמיד מינוס 1, כי זה מעריך פה תמיד אי-זוגי. לכן מה אנחנו מקבלים פה, ואני מסדר, אז בואו נראה צורה שמסודר אותה. 1 פחות, כל זה 1, נכון? אז כפול 1 אני לא רושם. וכאן יש לי למעלה, אם אני מסדר את זה נכון, 4K ועוד 3 אחרי שאני פותח סוגריים, ולמטה מינוס 2, כי זה נהיה מינוס 1. יש לי פה 1 פחות, שני K פחות 1 במכנה, 4K ועוד 3, שוב, השאלה קמה ונופלת על למה שווה הסינוס. מה שווה המערכים האלו של הסינוס, כשאני מציב בהם את מה שתיארנו פה. אז גם פה כמובן אפשר טיפה מה שבתוך הסינוס לסדר, אפשר לעשות גם בשלבים קודמים, כן, פה לרשום שני פעמים. כן, בעצם אחת שתיים מקבלים את הכפולה בשתיים מאיתה. איפה? כאילו, היה למטה כפול שתיים. זה? כן, מחקת אותה, אבל אתה יכול לצמצם על למעלה ועל למטה. מה הכוונה מחקתי? לא, במקום זה רשמתי מינוס 1, אז יש לי פה מינוס, ואת השתיים השארתי.
אוקיי. ואז 1 פחות 2, שמתי מינוס 1. לא, לא יכול להיות יותר מינוס, צריך להישאר פה 2 הזה. פה יש לי שני פאי קיי, אז זה משאיר אותי עם פאי קיי. ועוד חצי פאי. עם פאי קיי ועוד חצי פאי. ולמה שווה הסינוס הזה? אני רוצה לומר. מינוס אחד. תמיד? אני שואל, כן, לא תוקף. אם k למשל שווה 2, אז יש לי פה סינוס של 5 פאי חלקי 2, זה דווקא 1. אם k שווה 3, זה מינוס 1. אם k שווה 4, זה 1. אם k שווה 5, זה מינוס 1. סינוס של פאי k ועוד פאי חלקי 2, זה פעם פלוס פעם מינוס, זה פשוט מינוס 1 בחזקת k. אז למה שווה... הדבר הזה. אז אפשר להציב כמה ערכים של k ולעלות על זה. תראו לי שהוא משלם אמריקאי. אפשר להשתמש בזהות טריגונומטרית אם מישהו אוהב את הדרך הזו. יש לכם סינוס ואתם מוסיפים לו פאי חלקי 2, זה קוסינוס. מקרה הזה שלנו. הקוסינוס של פאי קיי כדאי לזכור שהוא מינוס אחד. בכל מקרה, הדבר הזה שווה למינוס אחד בחזקת קיי. וכך נקבל ש-a שני k ועוד 1 שווה ל-1 פחות הדבר הזה כפול מינוס 1 בחזקת k. וגם מינוס 1 בחזקת k, בדומה לכפולות שלמות של סינוס, אמור לתרגר אותי לחלק למקרים. מה קורה כשה-k הוא זוגי? מה קורה כשה-k בעצמו הוא אי-זוגי? ואז בפועל, כמו שאמרנו שקורה, ושוב, כמו שדגמנו אז בהרצאה 3, יש לי חלוקה לשני מקרים, ואז אתה מכיר, אני מחלק לעוד שני מקרים. אפשר להגזים, עוד מקרה לחלק לעוד שני מקרים או משהו כזה, אבל בכל זאת במבחן יש זמן קצוב, צריך לנסח שאלות שאפשר לפתור בזמן סביר. אז המינוס 1 בחזקת k, המינוס 1 בחזקת k, מדליק אותנו לחלק למקרים, k זוגי. וכאי זוגי. אז אם k שווה, לא יודע, שני m, אני ערף באות n כבר השתמשתי, אנחנו נקבל a של שני m ועוד 1, שווה 1 פחות, לא יודע, את הכל יענו. אי בבא. במקום k אני מציב שני m. מציב שני m. מינוס 1 בחזקה שני m, כמה טוב ואיזה כיף. שוב, בגלל זה ניגשנו אל... למה שאני חלק למקרים ככה? איך ידעת? שוב, מינוס 1 בחזקת, צריך להדליק את הנורה הזאת. כשהוא זוגי הוא 1, כשהוא זוגי הוא מינוס 1. בדומה לכפולה של סינוס שאיתה התחלנו את התרגיל. אז יש לי פה עכשיו בשורה התחתונה את הגבול הזה. 1 פחות, יש כאן 8m חלקי 4m, נכון? ואנחנו יודעים לאן זה שואף, הגבול של חזקה גבוהה, חלקי חזקה גבוהה, עוד מהקורס בלתי עד כבר, אז אנחנו יודעים שזו המנה של המקדמים. שוב, בטריל הקודם אפילו קצת פירטנו איך אני ניגש לזה בפועל, ולא עשינו את בריחוי עד הסוף, כאן אני חושב אפילו אפשר לוותר על זה, לרשום ישר מנצל, זה כמו ששאלה אמריקאית. 8 חלקי 4. ו-1 פחות 8 חלקי 4 זה בעצם חצי. וכך a של 4m ועוד 1, a1, a5, a9. זה לא מינוס 1? איפה אחי? 1 פחות 8 חלקי 4 זה לא נכון, כמו נכון, 1 פחות 2? בטח, בטח, בטח. אם יש טעות כמובן תקנו אותי חברים. אז יש לנו פה מינוס 2, ובוודאי ש... כמו מקודם תכלס. אם זה שווה מינוס 2, זה מינוס 1, לא? מינוס 1, כן, לא, אני... אז צריך להשגיח עלי חזק עכשיו. מינוס 1,
זה שואף לגבול הזה. גם פה זה שואף, כן, הגענו עד לפה. וכך מינוס אחד הוא גבול חלקי. באופן דומה, מה קורה כש-K שווה 2M ועוד 1? אנחנו כבר נזכור את הפינה. מה קורה כש-K הוא אי-זוגי? אני אקבל פה, אני טיפה מעתיק מדביק משנה. תשגיחו עליי, כמו שאתם רואים. 10 מונים. 2M ועוד 1. פה יש לי 2M ועוד 1. פה יש לי 2M ועוד 1. אין ספק אבל שבשבר ה-2M ועוד 1 זה די תפורה. ועוד אחד כוונתי, כי מה שקובע זה החזקה הגבוהה. עכשיו כשהמעריך הוא תמיד אי-זוגי, שוב, בגלל זה חילקנו ככה לתתי מקרים, המינוס אחד הוא מינוס אחד, ואז יש לי פה אחד ועוד הדבר הזה. זה מינוס מינוס. פה אני אפתח סוגריים אם אתם רוצים, יש פה 8M ועוד 4 ועוד 3. זה כמובן 8M ועוד 7, פה יש 4M ועוד 2 ועוד 1, פחות 1, סליחה, שזה 4M פחות 1. שוב, מה שקובע זה החזקה הגבוהה, אז אני רושם פה 1 ועוד 8 חלקי 4, שזה 1 ועוד 2 שזה 3. כלומר, התת סדרה של ה-4M ועוד 3 בסך הכל שואפת ל-1, וכך 1 הוא גבול חלקי. איך אנחנו יודעים מתי לעצור? אז א', נראה שסגרנו את הפינה, אבל לרשום את זה מפורשות, אז בשלב זה כיסינו את כל הסדרה, שהרי, ככה גם סימנו אז בהרצאה, אם אני לוקח את האיברים במקומות הזוגיים, שיצאו שהולכים לאחד, ואת האיברים במקומות האי-זוגיים מהצורה 4M ועוד 1, 1, 5, 9 וכן הלאה, ואת האיברים האי-זוגיים מהצורה R4M ועוד 3 באינדקס, כלומר ה-A3, A7, A11, אני מכסה את כל הסדרה. הייחוד של תתי הסדרות האלה זה הסדרה כולה, וכך אנו יודעים שלא נמצא תתי סדרות נוספות עם גבולות אחרים. סך הכל, יש לנו 3 גבולות חלקיים. פה יצא לי 3, למה שאני 1 אני לא יודע, אני אסור להשגיח עליהם. 3 גבולות חלקיים, 1, מינוס 1 ו-3, כמובן שזה יהיה בעברית. זה השאלה שלה מהסכום שלהם, סכומם הוא 3. 1 פחות 1 ועוד 3, ובתשובות פה, זו התשובה הראשונה. אני חושב שהמבחן הזה הוא מבחן שבו התשובה הראשונה תמיד התשובה הנכונה. אבל בסדר. שאלות על מה שעכשיו בתרגיל הזה, חברים? איך ידעת לראות מהשתי קיי ועוד אחד שצריך לפצל את זה לעוד שתי תתי סדרות? שאנחנו רואים. אני רואה את המינוס 1 בחזקת קיי. אני יודע שמינוס 1 בחזקת K, כדי לחשב את... אין לו גבול, נכון? אני יודע שאני רוצה לחשב גבול פה, אני צריך לדעת או שהוא זוגי או שהוא אי-זוגי. ואפילו תכל'ס בלי קשר ישיר לסדרות. אם אני רואה מינוס 1 בחזקת K, אז בואו אני צריך להדליק את הנורה של זוגי לעומת זוגי, נכון? כשזוגי זה 1, זוגי זה מינוס 1. עם הסינוס אפשר להבין את המחזוריות לפי השבר? כאילו אם זה מחולק ב-2 אז זה 4 מחזורים, זה יהיה מחולק ב-3 זה יהיה 6 מחזורים? למה אנחנו קוראים מחזורים? כאילו מה הכוונה 4? פה קיבלתי בסך הכל של 3 תשובות כאילו. נכון, הגבולות בסוף יכולים להיות כמה זהים. אתה מבין מה אני אומר? וואלה, לא, לא ירדתי לסוף דעתך. אם נגיד זה היה מחולק ב-3 ולא ב-2. כן. אז איך הייתי מוצא כאילו כמה, כמה K יש, נגיד 2K, 3K, 4K? אז הייתי, אז אם כל, אני רוצה קודם כל לדעת, לרשום
כפולה שלמה של פאי בתוך הסינוס. כן יודע למה זה שווה ישר, זה אפס. אם המכנה היה, לא יודע מה, 5, הייתי רושם, טוב, מה קורה כשn שווה 5k? ואז היה לי k פאי ומתאפס, כמו במקרה שלנו עם 2k. ואז אם אני מחלק ל-5k, מן הסתם הייתי הולך ל-5k ועוד 1, 5k ועוד 2, 5k ועוד 3, 5k ועוד 4. בהתאם לדרישה שלי, אני רוצה, כי אני יודע שזה קל, שמה שבתוך הסינוס יהיה כפולה שלמה, אז אני מקבל את שאר המקרים. או למשל, המקרה שבחרתי שסינוס יהיה כפולה שלמה זה 2k, אז השאר זה 2k ועוד 1. אם המכנה למשל היה 3, אז היה לי 3k הייתי בוחר, ואז כנראה שהמקרים האחרים היו 3k ועוד 1, 3k ועוד 2. יכול להיות שבהם אני צריך לחלק לתתי מקרים, כן, בפני עצמו. אבל אני קודם כל מלך אל מה שאני יודע, מוכר ואהוב, ומוכר ואהוב זה כפולה שלמה של פאי בתוך הסינוס. סבבה. אתה יכול להסביר שוב את החלוקה למקרים שעשית? שוב, אנחנו, כמו שגמרנו אז בהרצאה 3 שדיברנו על זה, צריכים לזכור, לדעת איך נראים הערכים של סינוס וקוסינוס, לפחות בכפולות שלמות של פאי. למה שווה סינוס בכפולות שלמות של פאי? לאפס. אז אני רוצה שבסדרה שלי, בתוך הסינוס יהיו כפולות שלמות של פאי. אבל זה מחולק בשתיים. כדי שהכפולה בתוך הסינוס תהיה שלמה, מה אני צריך ש-n יהיה? מספר זוגי. ואז על אוטומט אני אומר, טוב, בואו נבדוק מה קורה כש-n הוא זוגי. אם כבר בדקתי במקרה ש-n הוא זוגי, אני נאלץ לבדוק כדי להשלים את התמונה. במקרה שבו n אי זוגי, מה שעכשיו בתכלת. ואז עוד פעם, צעד נוסף, ש-n הוא אי זוגי, אני גם מקבל איזשהו ביטוי שאני לא יודע להגיד ישר למה הוא שווה, אלא תלוי בערכים של k. מינוס 1 בחזקת k נראה לי אפילו יותר פשוט מהסינוס, לזכור מתי הוא ככה, מתי הוא ככה. כש-k זוגי הוא 1, כש-k זוגי זה מינוס 1. ואז גם את k הזה, במקרה של n אי זוגי, אני מחלק לשני מקרים. שוב, כי אני יודע מה קורה בכל מקרה כזה. אני יודע מתי כפולות, מתי סינוס שווה ל-s, ואני יודע לחשב את הגבול של סינוס בקלות, כשהכפולות בתוך הסינוס הן, שלמות של פאי, סליחה. אני יודע מתי לחשב מינוס 1 בקלות, כשהמעריך הוא זוגי, הוא זוגי. פה זה לא משנה מה המעריך, אני יודע ישר להגיד למה הוא שווה. שאלות נוספות על התרגיל שעשינו פה, חברים. אוקיי. רגע, בואו. סליחה, יש לי שאלה. כן. מישהו שאל איך ידעת לקחת את ה-2K, ואז אמרת שאתה רוצה לייצר כפולה שלמה של פאי בתוך הסינוס. השאלה שלי היא, בהמשך לזה, איך אתה יודעת כמה קפיצות לעשות? כאילו כאן עם ה-2K הלכנו על זוגים ואי זוגים, זאת אומרת קפיצה של אחד, אבל בהמשך לזה, איך אני יודעת אם אני צריכה 5 צעדים קדימה, או 3 צעדים קדימה, או להסתפק רק בצעד הזה? בדיוק מה ששאלו שם מקודם, נניח שהסדרה שלי הייתה במקום עם 2, עם 3 למטה, בסדר? עכשיו רשום לי פה, עכשיו 3. או שזה ממחיש טוב את זה שזה 3. 3. כדי שבתוך הסינוס תהיה כפולה שלמה של פאי, למה n צריך להיות שווה? שלוש. אבל הוא צריך להיות את הסדרה, נכון? אז 3k. כן. ואז בעצם בכפולות של 3 אני יודע למה שווה, אז אני יודע לאן שואפת הסדרה a3k. לא משנה מה יוצא בדיוק, כן או לא? אותו דבר שיצא מקודם כנראה. עכשיו, יש לי a3k, אני רוצה לתאר את שאר המספרים, נכון? צריך לעשות את כל, שוב, את כל האינדקסים. זה גם המשפט המסכם שלנו, שוב, כמו שדיברנו באמת די באריכות על הנושא הזה והדגמנו בהרצאה 3. אני צריך לעשות את כל הסדרה. אז מה נשאר? 3K ועוד 1 ו-3K ועוד 2. זהו, מה שנשאר זה המספרים, האינדקסים. 1, 2, 4, 5, 6, 5, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11.
אין לי סדרה אחת שמייתרת אותם. כמו במקרה של לקחתי זוגי, מה שנשאר זה אי זוגי. אני כנראה אחלק לשתי תתי סדרות, אבל שוב, כפועל יוצא של זה שבחרתי מראש את 3K, כפועל יוצא של זה שאני יודע שבכפולות שלמות סינוס מתאפס. ואז אני בודק את שתי הסדרות האלה, מה קוראים 3K ועוד 1, מה קוראים 3K ועוד 2. יכול להיות שבאחת מהם או בשתיהן, כמו שגם יצא בדוגמה שלנו, אני אצטרך לחלק לעוד תתי מקרים, אבל זה כבר אחרי שאני מציב ורואה מה קיבלתי או לא קיבלתי. הבנתי. שקפתי בטעות. תודה. שאלות נוספות, חברים. אוקיי, בואו נצא להפסקה קצת. אני רוצה לסיים ב6:30, בואו נגיד נחזור, עוד השעה, אני יודע. בואו נחזור ב17:50, ונמשיך כמה שנספיק משלוש המבחן הזה. אם יש שאלה אחרת שרוצה לפתור, בשמחה תגידו. ונפתור אותה ביחד. אני מפסיק את ההקלטה. טוב חברים, מקווה שנחתם מעט בהפסקה. יש לנו עוד מיליון זמן, כן, יש לנו זמן. יש למישהו שאלה שהוא רוצה שנפתור? או שנמשיך במבחן הזה. שתיקה אני אקבל, כן, נמשיך במבחן הזה, כן? אם אתה יכול להראות גם עם אוילר, איך היית עושה? אוקיי, אז אני חוזר שנייה אחורה. לא יודע למה זה כזה חשוב לך, אבל אין בעיה, זה בסדר, חצי המלכות. כי בואו נפתור נתקעתי שם אחרת. במשהו, כאילו לא הסתדר לי שם משהו בגלל זה. אז זה אין בעיה, בואו נעשה את זה רגע. שנייה, שלא יפריע לי, אני אקח את זה למטה, ואז אני אדביק את זה חזרה למעלה, טוב? אני אתחיל מפה. יותר קל לפתור את זה בסוף ואשר באמצע, כי זה מפריע שם לכל הטקסט. אז באמצעות הגבול הידוע של אוילר. אוילר. אמרנו, בכל מקרה, אני מוציא את ה-T הזה, זה הרבה יותר נחמד למראה. מה אנחנו צריכים לדאוג? שוב, המטרה היא לכוון לצורה של אוילר. אחד ועוד אחד חלקי משהו. ושבמעריך יופיע לי אותו משהו. יש לנו משתנה גם בבסיס וגם במעריך, לכן אנחנו יודעים שאוילר כנראה יעבוד, אבל חוץ מזה אנחנו די רחוקים משם, כי אין לי את האחד ועוד, אין לי פה שום דבר. אז כדי שיהיה לי אחד ועוד, אני צריך שהמכנה יצטמצם עם המונה. איך זה קורה? אם במכנה ובמונה יש אותו דבר. את הראש בקיר אפשר להציג כמה דרכים, אבל תמיד אני אומר, אני יוזם, התרגיל מפחד ממני. אני רוצה שבמונה יהיה לי t ועוד k, כדי שהוא יצטמצם עם המכנה, ואין לי t ועוד k, יש לי רק t, או t פחות k. אז מה אני עושה? שהוא אפשר להציג בכמה אופנים, אני אומר ראש בקיר, בוא נוסיף k. כמובן לא למד אלא k. אם הוספתי אז כמובן שאני צריך להוריד, כן. טרייד אוף במתמטיקה, אם הוספתי תוריד, אם תכפל תחלק וכולי, אבל עכשיו אני יודע להגיד, תשמע, יש לי... תשמעו כולכם. t ועוד k, t ועוד k, פחות... שני k, t ועוד k. אז באמת, זה נהיה אחד ועוד, כמו שאוילר רוצה. אז זה שלב ראשון. במטרה להגיע לאוילר, שוב, אחד ועוד אחד חלקי משהו. שלב שני, באוילר, אני צריך אחד ועוד אחד חלקי משהו. אז שבר זה נחמד, אבל זה לא אחד חלקי משהו. אין בעיה, אולי שפל, אולי פחות. אנחנו יודעים ששברים עובדים ככה, אני רוצה שיהיה לי פה 1 חלקי, אני יכול לרשום 1 חלקי השבר ההפוך, t ועוד k חלקי 2k. ואם רוצים אז גם את ה... טוב, אני רוצה 1 ועוד 1 חלקי, ויש לי פה 1 פחות 1 חלקי, אין בעיה, גם את המינוס אני יכול לשים במכנה. אני יוזם, אני אקטיבי, אני רוצה את הצורה של אוילר, אני דורש שהצורה תהיה של אוילר, מסדר אותה ככה שהיא נגיע לשם. שים פה את המינוס, נגיד פה. עכשיו מה אנחנו צריכים בצורה של אוילר? אחד ועוד אחד חלקי משהו, בחזקת אותו משהו. מה שמופיע במכנה, שיופיע גם במעריך. Okay? לכן, כדי שמה שמופיע במכנה יופיע גם במעריך,
אז אני אומר, טוב, פשוט נשים אותו שם. איך אפשר פשוט לשים אותו? אי אפשר פשוט לשים אותו. אני ברח לי מהמעריך, רגע. אם אני שם, שוב אני מכפיל, אני צריך גם לחלק. כלומר, לרשום אחד חלקי זה, או אם כבר אז כבר לרשום את האחד ההפוך, מינוס שני k חלקי t ועוד k או משהו בסגנון. אם הכפלתי אני גם מחלק. כל הפעולות שאני עושה הן פעולות כשרות למהדרין. אם הוספתי אני מוריד, אם הכפלתי אני מחלק. שבר על גבי שבר, מה שצריך לרשום אני רושם, כדי להגיע לצורה הידועה של אוילר. עכשיו פה אני יכול לעשות חוקי חזקות, אם יש לי מכפלה, אם יש לי מכפלה במעריך, אני יודע שמדובר על חזקה על גבי חזקה, אז את ה-t חבר אמיתי ואת המינוס 2k הזה, אני יכול לשים בחוץ של הבחוץ, ככה, ולרשום אותם פה. ככה. עכשיו אנחנו יודעים שהבפנים הולך ל-E. זה מה שאומר הגבול של אוילר. 1 ועוד 1 חלקי משהו בחזקת אותו משהו, הדבר הזה שואף ל-E. עכשיו השאלה היא לאן שואף המעריך, נכון? לאן המעריך שואף? הבסיס שואף ל-E לפי אוילר. פסיק נקודה. לאן שואף המעריך? אז זה גבול יחסית פשוט. בכל זאת חזקה עם חזקה, מה שגם יצא לנו להגיד מקודם, שנייה, אני אנסה לסמן רק אותו. מוטוריקה מאוד עדינה, מה של עבדכם הנאמן, זה חלן. t כפול מינוס 2k, מינוס 2kt חלקי t ועוד k, שוב, המקדם למעלה זה מינוס 2k, המקדם למטה זה 1, זה מינוס 2k, וסך הכל, הגבול שלנו הוא באמת e בחזקת מינוס 2k, כמו שגם קיבלנו בשיטה ההיא. אבל השיטה היא באמת דורשת אפס חשיבה. פה אני לפחות מנסה להתאים לצורה הידועה, לחשוב איך אני אעשה את זה. שם אני שם בחזקת ln וגוזר, גוזר, גוזר, עד שאני מגיע לאן שאני רוצה. אז זה מה שקיבלנו, בואו שאני אקח את זה למעלה, בסדר? ואז אם יש שאלות על זה אני אתן מקום לשאלות כאלה, אבל נשים את זה עכשיו פה. נדביק את זה ככה. דרך אחרת, עד כמה היא אחרת, כן, זה בסך הכל, E בחזקת עדיין יש פה? ואני אמרתי כמו קודם, אמרתי שהן דומות. לא בדיוק אותה אחת, אין ספק, אבל גם לא שונות במיוחד דומים, לא? זו הדרך שעשינו עכשיו. שאלות על מה שעשינו פה? אוקיי, אז אני ממשיך. שוב, יש לנו שאלה שהוא רוצה שנפתור? אם לא, אז אני מתקדם אל השאלה הבאה במבחן הזה. זה גם שאלות שאוהבים, הופיעו בהרבה מבחנים בשנים עברו. כמה טענות, אפילו יש פה שתי שאלות כאלה רצופות זו אחרי זו, על גבולות, טורים, סדרות, נכון, לא נכון כזה. צריך לשים לב, מאוד להיזהר, ולשים בצד של הראש. כמה דוגמאות נגדיות קלאסיות. שנייה, אני מדביק פה. נעשה 9. אלו מהטענות הבאות בהכרח נכונה. אז שוב, אם זה מבחן, כמו שכבר רצינו מראש את השאלות, אני חושב שזה גם ממשיך ככה, השאלה הראשונה היא נכונה בו, אבל... אבל רוצים להסביר גם למה, בעיקר למה הטענות האחרות לא נכונות ולמה היא נכונה. אז תראו, כל הטענות פה משחקות על איזשהו מין משחק כזה, אם אני מכפיל את an ב-n או ב-n בריבוע, אז הטור מתכנס או מתבדר. זה מתכתב לנו בראש עם הטורים מהצורה 1 חלקי n בחזקת משהו. ש-1 חלקי n מתבדר, אבל 1 חלקי n בריבוע מתכנס, ו... אז יכולים לחשוב דברים בסגנון של
אחד חלקי n. מה שרוצה להגיד זה כדאי לזכור, גרסאות שואבים, כשמדברים על הקשר בין לכפול ב-n לבין התכנסות של סדרה וטור, כדאי לזכור שהטור של 1 חלקי n ln n, לא יודע אם זה רלוונטי מאוד פה, ולא טרחתי להסתכל על כל דוגמה שלב נפרד, אבל לא בכללי. זו דוגמה שטובה, ופעמים סטודנטים מפספסים אותה. הטור 1 חלקי n כפול ln n מתבדר, בסדר? למרות ש 1 חלקי n ln n יותר קטן מ-1 חלקי n, המכנה גדול יותר. אם רוצים להסביר למה מתבדר, זו דוגמה שעשינו בהרצאה 5, זה מבחן האינטגרל, אולי כבר אפילו 4-4, לא זוכר. ולכן מה שאני רוצה להדגיש פה זה שאני, ה-AN יותר קטן מ-1 חלקי N או משהו כזה, יותר קטן מ-1 חלקי N, זה לא אומר שהוא בהכרח מתכנס, בסדר? במילים אחרות, אם AN קטן מ-1 חלקי N, זה לא בהכרח אומר שהטור מתכנס. או אפילו יותר מזה. טוב, ואפילו אם n כפול a שואף ל-0, זה לא אומר שהטור מתכנס. יש איזושהי אינטואיציה הרבה פעמים, a n בראש, באמת דוגמאות שחושבים עליהן, זה דוגמאות של 1 חלקי n בחזקת משהו. ו-1 חלקי n בחזקת משהו, 1 חלקי n בחזקת משהו, זה מתכנס ומתבדר בהתאם ל... האם המעריך קטן או גדול מאחד. ואצלנו פה, אנחנו יודעים ש... בדוגמה ששם הבאתי, גם אם זה קטן מאחד חלקי n, זה לא אומר שזה מתכנס. אז צריך לזכור את הדוגמה הזאת שיהיה לכם מאחורה של הראש. עכשיו אפשר לגשת לסעיפים עצמם, להפריח, להוכיח מה שאנחנו רוצים. כמובן אני לא מבטיח ש... הדוגמה הזאת תעזור פה, אבל בכללי זו דוגמה שצריך לזכור, כי הרבה סעיפים כאלה, הרבה מבחנים, מי שכבר פתר, יכול לראות כמה כאלה, זה חוזר על עצמו, בסדר, השאלות האלה. אוקיי, אז מה אתה מתחיל מהסוף שוב, כי אני חושב שבאמת סעיף אחד הוא הטענה הנכונה, אז נתחיל קודם כל עם ההפרחות, ואז עם ההוכחה. אז טענה 5 לא נכונה, אם הטור מתבדר, אז בהכרח כשמחלקים ב-N זה שואף לאינסוף. יש למישהו דוגמה נגדית? טור שמתבדר, וכשאני מחלק את האיבר הכללי ב-n, אז זה שואף לאינסוף. זה מישהו idea? 1 חלקי n אולי? כן. לא צריך ללכת רחוק מדי. למשל, הטור 1 חלקי n מתבדר, אבל כשאני לוקח את ה-1 חלקי n ומחלק אותו ב-n, זה אחד שואף לאפס, נכון? זה אחד חלקי n בריבוע. זה לא שואף לאינסוף. מה עם טענה 4? אני חושב שזה טענות לא מאיימות במיוחד, אבל שיהיה. מה לגבי טענה 4? אם n שווה ל-1. ב-4? אם אני לוקח an שווה 1, אז זה לא שואף לאינסוף. שואף ל-0. יכול לקחת n בריבוע. נכון. טענה 4 לא נכונה. למשל, an שווה n בריבוע מקיימת שהגבול של an חלקי n, שזה פשוט n, זה אינסוף, וגם גדולה שווה, היא גדולה ממש, סליחה, מ-0 לכל n, אבל טור המספרים, סכום משלם בריבוע מתבדר, בכלל לא תוסף ל-0 האיבר הכללי, אין סיכוי שהוא יתכנס. מה לגבי 3? 1. אז קודם כל 1 יעבוד, אני מסכים. תכלס גם הדוגמה של 4 תעבוד, נכון? אז אפשר לשאול את זה.
טענה 3 לא נכונה. עם אותה דוגמה, a n בריבוע, n בריבוע כפול בריבוע זה מרבית שואף אינסוף, אבל הטור לא מתכנס, וכמובן שיש דוגמאות נוספות. טענה 2, אם הטור מתבדר, אז מכפילים אותו ב-n, זה שואף לאינסוף. אז תכלס הדוגמה של הלן שהבאנו מפריחה את זה, אבל בואו תנסו לתת לי דוגמה אחרת, לטענה מספר 2, טור שמתבדר, אבל הסדרה n כפול an לא שואפת לאינסוף. חלקי n. נכון. אז למשל, 1 חלקי an מתבדר, אבל n כפול 1 חלקי n, פעם זה לא חלקי, אז זה כפול, נכון? אחת, זה לא שואף לאינסוף. אלימינציה אומרת שטענה אחת היא נכונה, כמו שכבר שיערנו, אבל בואו נוכיח אותה כמו שצריך. מה יש בטענה? היא ברחה לי אחרי, זו שברחה לי. n כפול an שואף לאינסוף. אני צריך להסביר מדוע טור המספרים הזה מתבדר. n כפול an שואף לאינסוף. צריך להסביר למה הטור הזה מתבדר. יש למישהו רעיון איך לעשות את זה? אוקיי. אז אפשר לחשוב על כמה דרכים. יש לי בראש אחד, אפשר לעשות מבחן השוואה גבולי כנראה, כי יש פה קצת גבול של n ו-1 חלקי n, אבל בואו נחשוב על הנקודה הבאה. אפשר להסביר זאת בכמה אופנים. למשל באופן הבא. מכיוון ש n כפול an שואף לאינסוף, קיים שלב שהחל ממנו כל האיברים בסדרה הזאת, n כפול an, גדולים מ-1, נכון? לא יכול לשאוף לאינסוף אם אני קטן מ-1 כל הזמן. לכן, an גדול מ-1 חלקי n. לפי מבחן ההשוואה, מכיוון שהטור של 1 חלקי n מתבדר, גם הטור, זה לא גם, כמו שאמרתי גם בהרצאה, זה אם אז, אבל בסדר, בעברית ככה להגיד גם, גם הטור an מתבדר. מתישהו, an גדול מ-1 חלקי n, אם את הגבול הזה הוא אינסוף. אפשר לעשות עכשיו שאלה של טורי חזקות. אני יכול לעשות שאלה של טורי חזקות. לפני כן השאלות על השאלה שפתרנו פה. כן, אתה יכול להסביר את ההערה שאמרת בהתחלה. אני אומר, כל הדוגמאות שיש לנו בראש זה 1 חלקי n בדרך כלל. זה הדוגמאות שאתם מתחילים. n בריבוע, n וכיוצא באלו. ולכן אינטואיטיבית מרגיש שאם סדרה, אם היא יותר קטנה מ-1 חלקי n, מרגיש שהיא אמורה להתכנס. כי מי בראש שלנו בדוגמאות הבסיסיות יותר קטן מ-1 חלקי n? 1 חלקי n בריבוע, 1 חלקי n בשלישית, 1 חלקי n בחזקת 1.5, וכולם מתכנסים. ואז מתקבעת איזושהי אינטואיציה שאם אני יותר קטן מ-1 חלקי n, אז אני מתכנס. אני אומר, זה לא נכון. למשל, הטור 1 חלקי n כפול ln n, לא סתם 1 חלקי 2 n, זה כפול בקבוע, אלא אפילו משהו יותר מהותי, שגם אם אני אכפיל את an ב-n, עדיין, והסדרה תשאף ל-0, עדיין הטור של ה-an מתבדר. אז שווה לזכור בראש, זה שאני קטן יותר, מ-1 חלקי n, אז לא אומר שהטור מתכנס. זהו, מה זה ה-n כפול ה-n שואף ל-0? כאילו לא הבנתי. אני אומר עוד פעם, לא סתם במקרה שבו an קטן מ-1 חלקי n, אפילו קטן יותר באופן מובנה, מה שאומרים להגיד לו סדרי גודל. אני מכפיל את an ב-n, וזה עדיין שואף ל-0. אז לכאורה, an יותר ממש קטן, זה טור שהתכנס. גם אחרי שהכפלתי אותו ב-n ששואף לאינסוף, ה-an עדיין שואף ל-0. אז אני מדגיש פה לא. זה לא אומר שהטור מתכנס. זה שאני מכפיל ב-n וזה עדיין שואף ל-0,
זה לא אומר שהטור מתכנס, כי יש לי את ה-n ל-n. אם היה פה למשל n בריבוע, זה כבר כנראה היה מספיק. אם כשמכפילים אותו ב-n בריבוע, הוא שואף ל-0, זה אומר שיותר קטן מ-1 חלקי n בריבוע. אם יותר קטן מ-1 חלקי n בריבוע, אז לפי השוואה הוא כבר מתכנס. אבל אם כפול n הוא שואף ל-0, כלומר אינטואיטיבית, כמו שרשמנו, הוא יותר קטן מ-1 חלקי n, זה לא אומר הרבה. זה עדיין לא מבטיח שהוא מתכנס, למרות שהוא בראש אינטואיטיבית, מי יותר קטן מ-1 חלקי n? 1 חלקי n בריבוע, 1 חלקי n בשלישית, שהם טורים מתכנסים. זה מפתה להגיד, אם הוא יותר קטן מ-1 חלקי n, אז הוא מתכנס. אבל זה לא נכון. השאלות האלה חוזרות על עצמן, הדוגמאות שרשמנו פה, אז שווה לזכור בראש את הדוגמה הזאת, ולא בטעות לרוץ אחרי האינטואיציה שלנו. איזה שאלות נוספות, חברים? אוקיי, אז ביקשו שאלה על טורי חזקות. אני ממשיך במבחן הזה על שאלה של טורי חזקות. שאלה 4 במבחן הזה מאוד דומה לדבר הזה, כל מיני הוכחה הפוך על גבולות של סדרות, וכדאי לעשות כאלה, שוב, כמו שאתם רואים מבחנים, ואם לא, אז תתחילו לראות, וכשתלמדו בהמשך עד ליום שלישי בבוקר, אתם תראו את זה כמו שצריך. שאלות נפוצות כאלה, אני לא מבטיח שיצלנו משהו כזה. אבל הוכחה הפוך כזה של סדרות וטורים, כדאי לזכור את זה. אבל אני קופץ פה עכשיו לשאלה החמישית, שאלה על תחום התכנסות של טור חזקות. וזה הטור, יש פה את הסעיפים לסעף אותם. אנחנו הסברנו איך מוצאים תחום התכנסות. בהרצאה עשינו כמה וכמה דוגמאות. אז כרגיל נמצא את הרדיוס, ואז נבדוק התכנסות בקצוות. במקרה שלנו, המקדמים שתרנו להם בהרצאה CN, זה הדבר הזה. שורש של שני n חלקי 3 בחזקת n. אנחנו יודעים שיש לנו שתי אופציות בנוסחאות הטכניות של מציאת הרדיוס, לעשות את מבחן השורש, שורש n, לעשות מנה, cn ועוד 1 חלקי cn, ואז לשים במכנה. שני הדברים יעבדו פה, בסדר? ככל שאני רואה בעיני רוחי. שתי הנוסחאות, מנה ושורש, יתאימו פה. יש למישהו העדפה? מנה או שורש? אם לא, אז בואו נעשה שורש. סתם, בחרתי שגם אחרת כמובן. כמו שאמרנו, R זה 1 חלקי הגבול של השורש ה-N של הערך המוחלט של CN. פה בוא נגיד שערך מוחלט הוא פחות רלוונטי כי הכל חיובי, וה-CN זה שוב הדבר הזה. שורשים זה מאוד נחמד, אני יכול להחליף את הסדר ביניהם, לעשות שורש n ואז שורש, זה כמו לעשות שורש ואז שורש n, כמו חזקות דרך אגב, כן, לעלות בחזקת 2 ואז בחזקת n, או בחזקת n ואז בחזקת 2, סך הכל זה בחזקת 2n, אז אני מעדיף לשים את השורש ה-n קודם, כמובן שמי שנוח לו יכול להגיד בואו שאני אסתכל על המכנה, ואז נשים אותו במכנה, במקום להעתיק אותו כל פעם בתוך השבר כולו, אז אמרתי אני מעתיק את זה אחרת קצת, יש פה שורש של מה? שורש n. ושוב, כשאני עושה אלגברה אני עושה את זה די באריכות. אני חושב שהשאלה האמריקאית לא יכולה להביא את זה בחשבון לאף אחד, אבל גם שאלה פתוחה. אפשר לחסוך פה שלב או שתיים. שורש על שבר. זה שורש גם על המונה, ושורש גם על המכנה. יותר על כן לא זו אף זו. במונה יש לי מכפלה, גם 2 וגם n, ואני יודע ששורש של מכפלה זה מכפלת השורשים, כלומר שורש שני של 2 כפול שורש n של n חלקי שורש n של 3 בחזקת n. שורש n של 3 בחזקת n זה כמובן 3. לאן שואפים שורש 2 ושורש n? אנחנו יודעים, בהרצאה הראשונה אמרנו את זה כבר. כפי שאמרנו בהרצאה, שורש n של n, שורש n של מספר קבוע, אלה שבעצם מופיעים פה בתוך המונה הזה, שניהם שואפים לאחת. ולכן מה בעצם נקבל? R שלנו שווה ל, אחרי שאני כבר עושה פה את הגבול. מה תכלס נשאר לי כאן?
יש כאן את השורש הגדול, המונה הלך ל-1 כפול 1, במכנה שורש n חזקת n, אתם שמים אחד את השני, יש לי פה 3, ואז כלל האוזן או וואטאבר, 1 חלקי שורש 3 זה שורש 3. זה הרדיוס שלנו, הטור הוא סביב 0, נכון? יש לי פה x פחות 0 בטור, לא x פחות 2, לא x פחות 9, אז הטור הוא טור חזקות סביב 0. לא רואים את a, סימן שהוא 0. אם אתם רוצים, x בחזקת n זה x פחות 0 בחזקת n, כל אחד שמנמק את זה לעצמו. ולכן, תחום ההתכנסות הוא קטע שקצוותיו הם 0 פלוס מינוס שורש 3. בשביל למצוא את, כמו שכבר אמרנו בהתחלה, אנחנו עשינו מגוון דוגמאות לאורך הסמסטר, בשביל למצוא את תחום ההתכנסות, אנחנו צריכים לבדוק את ההתכנסות בקצוות, וקראנו את זה בזמנו ידנית, במקום X להציב אותם ולראות מה מקבלים. לפני שנעשה את זה, שאלות על מה שעשינו כאן, איך חישבנו את הגבול? אז בואו נציב את הגבולות, נראה מה קורה. הרבה פעמים כשמציבים את הגבולות מקבלים את אותה מסקנה בשניהם, נכון? אבל בדרך כלל עדיף לעשות את זה בנפרד. פה אני מעתיק בדיקה, זה לא כזה משמעותי בשבילי. אז מה קורה עם x הוא שורש 3? אני שוב הולך אל הטור. זה הטור. אבל אני מציב במקום x שורש 3. אז יש לי סיגמה. לא סן. סיס עוד סם. n רץ מ-1 עד אינסוף. שורש 2n חלקי 3 בחזקת n, לא, כן, כפול שורש 3 בחזקת n, במקום x קצת שורש 3. השורש 3 בחזקת n שם מצטמצם, אנחנו נשארים עם סיגמה של שורש של 2n, זה טור מתכנס או מתבדר? מה אתם אומרים? מתבדר, וואלה, האיבר הכלי בכלל לא שואף לאפס, נכון? קל וחומר ש... הטור מתבדר. האיבר הכלי... בתכלס אנחנו לא באמת צריכים לחשב את זה, כי יש רק כאילו תשובה אחת עם הרדיוס שורש 3. יש פה עוד אחת. אבל אין ספק שאם באמת ביחס לאמריקאיות של השאלה הייתי בודק את הקצה מינוס שורש 3, הייתה לי תשובה. אם הוא מתכנס לתשובה 3, מתבדל לתשובה 1, כי יש תשובות אחרות. אבל בכל מקרה, כיוון שאני רק מעתיק מדליק משנה, זה לא סוף העולם, יש לי פתרון יחסית נורמלי. וגם השאלה הקודמת, יכולנו רק לרשום למה הטענה הראשונה נכונה וזהו, כן, יש לנו משהו סיבה. פה המינוס 1 נשאר בתור סרח עודף, נכון? בגלל 3 והמינוס 3 השורש 3 והמינוס 3 המסתצמים, אבל לא עד הסוף. המינוס 1 נשאר בחזקת n, זה לא משנה את העובדה שהמשפט הזה עדיין נכון. לכן בדיעבד נשאר ראש מעצמו ככה את שני הקצוות בבת אחת, לא היה מפסיד. האיבר הכלי לא שואף ל-0 ולכן הטור מתבדר. סך הכל, תחום ההתכנסות הוא בין מינוס שורש 3 לבין שורש 3, לא כולל, צריכים להגיד. שאלות על... מה שעשינו בתרגיל הזה, חברים. אוקיי. יש לנו עוד לא הרבה זמן. אני אגיד לכם מה נשאר במבחן הזה. יש פה שאלה של עוד איך הם הפריחו על סדרות כזה, מזכיר את זה מה שעשינו עם השאלה 3.
שאלה שני טורים נתונים, גם אמרתי לכם בזמנו, מאוד רמישות כאלה. שני טורים נתונים, מי מתכנס, מי מתבדר, מי זה. שתי שאלות שלא בחומר שלנו, כי זה טיילור. שאלה על פונקציה עם שני משתנים, גזירה, רציפה, מה הטענה הנכונה. ושאלה של גבול שני משתנים, לחשב אותו. יש למישהו העדפה מאלה שציינתי? עם השני משתנים אני אשמח, עם הרציפות. אוקיי. בואו נצלם את השאלה הזו. שאלה 9 באותו מבחן. סקיילינג רגע. ופה עשינו, אולי שאנחנו עשינו כבר. לא, לא עשינו, בחרתי, כל הכבוד. שנייה, נעלה לבד, נראה מה קורה פה. עושה 16. זה יהיה... חצי נגיד. זה עשינו, נכון. טענה ראשונה זו טענה אחת, בסדר, כבר נטפל בה. אבל אנחנו רואים שהטענות הנוספות דורשות לדבר על נגזרות חלקיות. תראו, מהאמריקאיות, אם כבר אנחנו עוסקים בזה, גם מדי פעם צריך לחדד את השירים האלה, שפשוט אומר גם במבחן. אנחנו רואים שתשובות 3 ו-5 לא יכולות להיות בבת אחת, נכון? אז זה בעצם לא... שתיהן לא נכונות, כאילו, כי תשובה 5 מוסיפה על תשובה 3, אבל כמו שאנחנו פה עושים אותו כמו שצריך, אז כן, בואו נסביר למה הפונקציה כן רציפה, ואז נסביר למה הנגזרות שלה קיימות או לא קיימות, זה בנקודה, או אפשר לעשות נגזרות בנקודה, ואז לראות... מה קורה איך שאתם רוצים. אז בואו נתחיל מהנגזרות. בסדר, אז ראשית, נחשב את הנגזרות החלקיות בנקודה 0,0. מכיוון שזו נקודה שבה הפונקציה מתפצלת, אנו עושים זאת לפי ההגדרה. הנגזרת לפי x, זה הגבול, איזשהו h או t קטן, כל אחד עם עוד שהוא f ב-0 ועוד h, פסיק 0, פחות f של 0,0, חלקי h, f של 0,0 זה 0, אז בשלב הבא כבר לא נרשום את זה, h ועוד 0 זה h, ואז אני צריך בעצם להציב במונה, את הפונקציה, אבל כש-x הוא h ו-y זה 0, אז יש לי פה h כפול 0 חלקי שורש h בריבוע ועוד 0 בריבוע חלקי h, טוב, הכל פה המונה מתאפס, נכון? אז פשוט זה 0. באופן מאוד דומה, אני אעתיק אדביק ואשנה, אני חושב. אני מחשב את הנגזרת לפי y. לא תמיד זה קורה, אבל במה מהפונקציות, גם שעשו קיצון היום יחסית בהתחלה, יש איזושהי סימטריה בין המשתנים. אם הייתי מחליף פה, כאילו במקום fx, fxy, רושם fyx, זו אותה פונקציה. אז הנה סתם הנגזרת לפי y ב-0,0 תצא פחות או יותר. יותר מאשר פחות. אותה נגזרת, אבל בואו נרשום את זה מסודר. כשאני גוזר לפי y, אני מוסיף את החתיכה הקטנה ברכיב של ה-y, ואז זה 0 ב-h פה. פה אני אשנה את הסדר של המחוברים, וכשנראה את זה, זה אותו דבר, 0 כפול h, ולמטה זה 0 בריבוע ועוד h בריבוע, אבל השורה התחתונה היא אותה שורה ואותה תחתונה, פשוט 0. ואז אני יכול לפסול למשל תשובה 4 כאילו, כי אני רואה שכמה נקודות נגזרות, סליחה, בנקודה, ואני יכול להתלבט עם 5, אם זה 1, כן? שימו לב שתשובה 2 דורשת לבדוק שהנגזרות החלקיות רציפות. כלומר, מה זה, כדאי לי פונקציה רציפה, אני צריך לדעת איך היא נראית באופן כללי, לא רק בנקודה בודדת.
בשביל לבדוק האם הנגזרות החלקיות הרציפות, אני צריך לגזור את הפונקציה גם בשאר הנקודות, וזה לפי הכללים, זה קצת מגעול כי זה מנה, נכון, עם שורש, אבל לגזור לפי הכללים, ואז לראות האם הפונקציה שמקבלים היא רציפה. מזכיר גם שאלות מהקורסים הקודמים שמשתנה אחד, האם הנגזרת רציפה ודברים כאלה. אבל בואו נתמקד בשאלה יותר מרכזית פה ביחס למה שמופיע בתשובות, כי רק תשובה 2 דנה בהאם הנגזרות החלקיות רציפות. כל התשובות שואלות האם הפונקציה רציפה. ולכן שאלות על איך חישבתי את הנגזרות בנקודה. אוקיי, אז השאלות שאנחנו שואלים, שנית, נבדוק האם הפונקציה רציפה בנקודה. כלומר, האם הגבול בנקודה שווה לערך בנקודה? זה מה אנחנו יודעים. שוב, אנחנו יודעים שהתשובה היא כן, אבל סבבה. במקרה שלנו, השאלה היא האם כאשר x ו-y שואפים ל-0,0, הגבול של הפונקציה, יעני x, y חלקי שורש x בריבוע ועוד y בריבוע, שווה ל-0, שזה הערך בנקודה. הערך בנקודה, האם הוא שווה לגבול בנקודה? זו בעצם השאלה ששואלת רציפות, תמיד, בלי קשר ל... בלי קשר ל... האם הגבול הוא 0 או לא. פה הגבול יצא 0. עכשיו אנחנו יודעים אינטואיטיבית שזה נכון. בלי קשר לאמריקאי, בלי קשר לזה תשובה אחת שראינו שהיא נכונה במבחן זה תמיד. איך אני יודע שזה נכון? אשמח מה שהסברנו בהרצאה. כפי שהסברנו בהרצאה, מבחינה אינטואיטיבית, אם המעלה של המונה גדולה משל המכנה, הגבול הוא אכן 0. מה את קורה אצלנו? אצלנו המעלה של המונה היא 2, זה משהו בחזקת 1 כפול משהו בחזקת 1, כמו שגם הסברנו בהרצאה. בעוד שהמעלה של המכנה או והמעלה של המכנה היא 1, משהו בריבוע בתוך שורש. אז באמת המעלה של המונה גבוהה יותר. אז קודם כל בשאלה האמריקאית, בטח שהזמן קצר, מה שקורה אצלנו עכשיו, לעומת סוף השיעור, זה 6:30, אז הייתי הולך עם זה. הייתי אומר, טוב, אני רואה שהמעלה גבוהה יותר, אלעד אמר, מלשין דקר וזה, זה אומר שהגבול הוא 0, אז פונקציה רציפה, מסמן תשובה 1. סוגר פינה. כן, אז כך, אינטואיטיבית. תשובה נכונה. מבחינתי זה כן, שנקרא. אם אנחנו רוצים להסביר פורמלית למה הגבול הוא אפס, אז אנחנו צריכים להשתמש באחת מאותן שיטות שתיארנו ב... בהרצאה שבה דיברנו על זה. לפני שאולי בזמן הקצר מאוד נסביר איך אולי הייתי ניגש לזה, שאלות על מה שאמרתי פה בדקות האחרונות? כן, אלעד. כן. למה עשית את הנגזרות החלקיות בהתחלה? זה לא משהו שאנחנו צריכים לעשות כדי להגדיר רציפות, נכון? אז חומר של נגזרות חלקיות זה החומר שהיה שם על הלמידה העצמית. בניגוד למשתנה אחד, בשני משתנים, במרכאות, אפשר לדבר באריכות רבה, אין קשר בין נגזרות לרציפות. כלומר, הפונקציה יכולה להיות לא רציפה, ושכן תהיינה נגזרות. ששואלים אותי, אבל אם הפונקציה רציפה, אני צריך לבדוק אם הגבול שווה לערך של הפונקציה בנקודה. נכון, אבל בשאלות שאלו אותי גם על נגזרות, נכון? זהו, זה בגלל זה כאילו עשית את זה. כן, כן. הרציפות והנגזרות, אין ביניהם קשר. לא רק במובן שאמרת עכשיו, כי גם משתנה אחד זה לא קשור, כן? אין משפט שמקשר ביניהם. אז גזרת בגלל שרשום שם על הנגזרות החלקיות? נכון? כלומר, אם הייתי מוצא שאין נגזרת,
זה לא אומר כלום, וזה מצאתי שיש נגזרת, גם לא אומר כלום, יכול להיות שהיא לא רציפה. שוב, אינטואיטיבי, כמו שאמרנו, וגם מן הסתם מתמטית היא כן, אבל הנגזרות לא אומרות את זה, לא לחיוב ולא לשלילה. בניגוד הבנתי. למשנה אחד, שהיא נגזירה, זה בדוק רציפה. תודה. בריאות. שאלות נוספות על מה שאתם פה בתרגיל הזה, חברים? אוקיי, אז תראו הזמן כבר תודה תם. רבה, אלעד. לבריאות לא רוצה לחפור, רק נגיד בקצרה, מבחינה פורמלית, כדי להסביר יותר לעומק למה זה באמת אפס, אפשר להשתמש בסנדוויץ', כמו שהסברנו בהרצאה, וכשעושים סנדוויץ', כדאי לזכור, נראה לי זה עוזר, למרות שאני לא בטוח כזה. כן, כדאי לזכור ש-XY קטן שווה מ-X בריבוע ועוד על בריבוע תמיד, לא משנה איך מסבנים את זה. תנסו לעצמכם להסביר מדוע. או במה שנקרא קואורדינטות קוטביות שהופיעו שם בלמידה העצמית ז'. כל אחד שלנמק לעצמו יבחר את הדרך הטובה. להציב משהו שתן לי משתנה אחד, אני לא רואה פה, כן? בכל זאת XY, X בריבוע, בריבוע. אבל סנדוויץ', גודו סנדוויץ', או ה-R ו-T האלה שיש שם ב... שיעור של הלמידה העצמית. טוב, כמו שאנחנו צריכים לסיים. כשהדברים יהיו מוכנים, די בדרך כלל זה יש כמה שעות, ההקלטות על הליקס הן כבדות יותר משום מה, וההקלטות בכיתה, אני כי בכיתה זה איכות תפוח אדמה, אני אשלח את הדברים מסודר, אבל היום בערב, כן, לא חושב שזה ידחה למחר, אלא אם אני לא יודע, תחלף על מיטתי מתישהו, אבל אני מקווה שזה לא יקרה. שמור על עצמכם, חברים, תמיד אומרים מה שחשוב, תהיו לי בריאים. יש אולי בהמשך השבוע ותחילת שבוע הבא שיעורי חזרה נוספים. אני יודע שמשה כבר עשה היום אחד. אתם יכולים להיכנס כמובן למי שאתם רוצים, מתי שאתם רוצים, קיבלתם מהמנהל איזושהי הודעה מסודרת עם מתי שיעור החזרה של כל אחד, קובץ דרייב כזה, אתם כבר לא סמסטר ראשון, לא שני, לא שלישי, לא רביעי, נכון? פחות או יותר, אז אתם כבר יודעים איך הדברים מתנהלים. כמובן בוואטסאפ, אני משתדל להיות זמין, ומי שרוצה גם במייל. הקורס לא בקטע של המרצה שיודע הכל, הוא לא כזה קשה. בסדר, ראיתם גם לאורך הסמסטר, מאוד מאוד טכני, כמעט ולא צריך לחשוב, קורסים, לא יודע, בדידה 2, בדידה הסתברות, נראה לי יותר קשים ממנו, ואותם כבר פחות או יותר עברתם, אז תלמדו כמו שצריך, אין סיבה שתעברו כמו של המבחנים האלה של אינפי 3, שעות על אינטגרלים, כמו שאמרתי לכם, אתם יודעים איפה לקחת, אין סיבה שלא תקבלו ציון גבוה. אוקיי, שוב אני אאחל לכם שתהיו בריאים, זה מה שחשוב. שמור על עצמכם. תודה רבה. תודה רבה.